אז ערב טוב, כאן עינת כרמל גמזו, ואני הערב הזה מארחת את הזום עבור חברת עולם אחר. חברת עולם אחר היא חברת תיירות משפחתית. שלמה כרמל מייסד חברת עולם אחר, הוא אבא שלי, עומר כרמל אחי מנכ"ל החברה, ואני הצטרפתי ככה לצוות כשהתחיל הקורונה, ואני ככה מארחת את הזומים האלה ומלווה את הפרויקט הזה. אנחנו היינו בטוחים שהפרויקט הזה יסתיים הרבה יותר מהר, אבל איכשהו באמת הקורונה ככה הצליחה להפתיע אותנו, ואנחנו מפה לשם כבר היום בהרצאה 51, ביום שני חגגנו הרצאה מספר 50, אנחנו נפגשים פה באופן קבוע, ממש כמו תחנת טלוויזיה קטנה שלנו של עולם אחר, שאנחנו מעבירים הרצאות. באמת המדריכים המדהימים שלנו התגייסו למשימה הזו והם מעבירים את ההרצאות לקהל הרחב ללא עלות, אין צורך לשלוח ביט או דברים כאלה, אנחנו שמחים שאתם מגיעים ואנחנו שמחים מאוד לשמור אתכם על קשר. יש בעצם שלמה כרמל מייסד עולם אחר כבר ידבר, ייתן כמה עדכונים ומיד לאחר מכן פרופסור משה אגמי יעלה ויעביר לנו את ההרצאה המרתקת שלו. מי שאיתנו כבר יודע מכיר את משה ואת ההרצאות המצוינות באמת שהוא מעביר אצלנו כאן בפרויקט. ערב טוב לכולם, תודה לפרופסור משה אגמי על ההרצאה שתהיה, בטוח שתהיה הרצאה מעולה על קמצ'טקה. הרצאה 51, וואו, כל הכבוד, ממש הרבה הרבה כבר, הרבה זמן, זו נגמר, חשבנו שמשהו קצר, אבל עינת לא מבטרת ואנחנו לא מבטרים, כמובן עינת לא מפסיקה לדחוף, אנחנו כמובן שמחים, ואנחנו שמחים לעשות את זה. כמה עדכונים קלים, קטנים, אני רוצה להתקן ככה, לגבי רואנדה, אנחנו טסים בחנוכה, ועדכון מאוד מאוד חשוב, כיוון שאנחנו השתדרגנו גם הפעם לטיול לרואנדה, כיוון שחברת ישראל פתחה את זה כקו, וזה הפך ליותר מדי המוני, ואנחנו התחייבנו לטיסה פרטית, אז סגרנו היום עם חברת אל על, שתהיה לנו טיסה פרטית עם חברת אל על, למטיילי עולם אחר, זה ייתן לנו עוד איזה פריבילגיה מצוינת, הטיול ממש מתמלא, נותרו, אנחנו כבר מתקרבים ל-100 איש, נותרו עוד 20 מקומות, משהו כזה, אז קדימה, תנצלו את ההזדמנות, כל היעדים סגורים, ממש סגורים, רואנדה יעד שפוי, יעד יפה, עם באמת יש, שמציעה המון המון אטרקציות, ולא בגלל שזה בברירת מחדל, אלא באמת יעד שהוא שווה להגיע לשם, וכדי שלהיות בטוחים, עוד יותר מה שאני אומר, ביום ראשון יש לנו הרצאה, יש לנו סיכום בזום, שעינת כמובן תנהל אותו, בשעה 9 בערב, עם מצגת מאוד יפה שעומר הכין אותה, ובהשתתפות כל הנציגים שהיו ברואנדה, כל הנציגים שלנו זה דוקטור רוני רדו, חגית גפן, ואני, מי עוד היה שם? ועומר כמובן, כל הרביעה, ואנחנו נספר לכם על מה שחווינו במשך השבוע, המטריף חושים הזה, ויהיו כמובן שאלות, יהיה פאנל פתוח, וכמובן עם שאלות ותשובות ותמונות, מה שהכי חשוב, שיהיו תמונות מאוד יפות, מצגת מאוד מאוד מרשימה, ארץ הפרימטים, נוכל לפגוש את קרובי המשפחה, הקרובים שלנו, אנחנו כאילו מציבים מערות לעצמנו, נראה גם את הגורילות, גם את השימפנזים, גם את הקופים הזהובים, ועוד כל מיני, ועוד קופים, ועוד שמורות טבע, ועוד אנשים, וחקלאות, הכל, יהיה מושלם. אנחנו מבחינתנו, מבחינת עולם אחר, עושים את כל המאמצים, לחשוב בחוץ הקופסה, מה שכולם, שזה לא נראה הגיוני, אנחנו עושים הפוך ומצליחים, ועושים את כל מה שאפשר לעשות, כדי שנוכל גם לעשות, גם להנים את זמנכם בהרצאות המצוינות, וגם לצאת כמובן לטיולים, כדי שאנחנו נוכל לחיות בתקופה הלא פשוטה הזאת, ואני בטוח שכל הדברים האלה יעזרו לנו להשתחרר ולהעביר את התקופה בצורה הרבה הרבה טובה ובריאה יותר. אז זהו, אז אני מזמין עכשיו את משה אגמי, פרופסור משה אגמי, להרצאה שלו, ואני בטוח שאתם תהנו, ושיהיה לכם ערב טוב. ערב טוב, גבירותיי ורבותיי. אתם זוכרים שאנחנו בסדרה של 4 הרצאות, ששתיים מהן כבר נתנו, ועכשיו אנחנו ממשיכים עם השלישית, זו הרצאה השמינית שלי במסגרת הזאת של עולם אחר, אבל דיברנו על
כל הצד המזרחי של אסיה, מהוקיידו עד ורנגל, וכמו שאתם רואים את הסדרות האלה במסגרות שונות, כמו של ראות קשרי תרבות ובעיריית כפר סבא, שנתתי שם 22 הרצאות, אז גם נתתי את ההרצאות האלה. ההרצאות שאני נותן לכם, תרחתי עליהן פרחה מיוחדת, כי מאז שנתתי את זה לפני 3 שנים בכפר סבא בבית התרבות, הייתי עוד כמה פעמים, ואני כזה פרפקציוניסט, אני לא יכול לקחת מצגת שהייתי בה לפני 3 שנים, ולהגיד, יש לי כבר את המצגת. כל הזמן יש לי דברים חדשים וסרטונים חדשים, אז אני חושב שאנחנו נהנה ביחד מהם. כמו שאתם רואים, אני עדיין אופטימי, עוד פעם אני מראה לכם כל מיני יעדים, שמי ייתן ובשנה הבאה נוכל לטייל בהם. אני נותן לכם גם את העמוד הזה, כי כל אלה שמחוברים אליי במייל, אז יש את הטיולים האלה, זה ממש הטיולים, הטיול היום שאני מדבר עליו, למשל, זה בדיוק טיול מספר 2. טיול מספר 1 זה עם הקורילים וכן הלאה. אז אתם יכולים להיכנס לכישורים של הטיולים האלה, ולראות יותר פרטים על כל טיול, בשעה וחצי שאני איתכם, כמה, אני לא יכול לכלול את כל הדברים, ואני יכול, לא יכול להראות את כל הדברים, אז באמת, אם הדבר הזה מעניין אתכם, אתם יכולים להיכנס במייל לקישור, לטיול הזה, ולראות הרבה הרבה יותר פרטים, מה אנשים חושבים, מה אנשים צילמו, מה אנשים הסריטו, ואני מאוד מאוד ממליץ לעשות את זה. אם אתם זוכרים, בהרצאה לפני 10 ימים בערך של אוסנת ושלי על האי הוקיידו ביפן, סיפרנו לכם שישר מהתנור אנחנו בעקבות ההרצאה מכינים מאמר שאוסנת ואני ואבי פישבן ונדב לויק כתבנו, וזה ממש ממש ישר מהתנור. כבר אתמול במייל שלחתי לכם אותו, הוא לא עלה יפה, אבל עכשיו סיגלית מעולם אחר סדרה את זה, ומי שרוצה ליהנות מהמאמר, אני בטוח שאתם מזהים גם את התמונות האלה מההרצאות, מההרצאה היא של אוסנת ושלי, אז אתם מוזמנים גם בפתיחה של המאמר, נתתי איזושהי פתיחה גיאולוגית שתעזור לכם, אני לא יכול היום להיכנס לכל הפרטים, אז בזה שאתם תקראו את המבוא של המאמר שכתבנו, אתם תוכלו, יש לכם שם פתיחה גיאולוגית כללית, שרובכם יודעים אותה, אבל שיקלו עליכם להבין על מה אנחנו ממשיכים ומדברים כאן. אז מה שיש לנו היום, אחרי שיצאנו מהוקיידו, שהקדשנו לו הרצאה שלמה לפני 10 ימים, לפני שבוע דיברנו על ים אוחוצק, כן, זה הים הזה, והיום אנחנו מדברים על קמצ'טקה. אני זוכר שהיינו ילדים, כשהיינו רוצים להגיד למישהו שילך למקום לא מוכר, לא ידעתי בהתחלה בכלל איפה זה, אז היינו אומרים, לך לקמצ'טקה, לך להונלולו, והיום אנחנו נלך לקמצ'טקה. אני בטוח שחלק גדול מכם שמע על קמצ'טקה, ואפילו טייל בקמצ'טקה, וראה ושמע הרצאות מקמצ'טקה, אבל ההרצאה שאני רוצה להראות לכם היא הרצאה מיוחדת, כי הטיול שלי הוא לא בחצי האי הזה שאתם רואים אותו כאן, אלא זה עוד פעם טיול שייט, כדי ללכת לכל הפיורדים ולכל המפרצים האלה שאתם רואים עד כאן, כן? זה לאורך כל החוף הזה של קמצ'טקה, הרעיון הזה לבוא עם ספינה ובלילה לשוט ובכל בוקר להגיע לפלא עולם נוסף, הוא באמת בלתי רגיל. אז זאת רבותיי קמצ'טקה. יש לה צורה של דג, אתם רואים כאן את הזנף, אתם רואים כאן את ראש הדג, וזה אחד המקומות הקסומים והפראיים ביותר שיש בעולם, לא סתם קראתי להרצאה באמת ארץ בראשית. כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם, זה שטח עצום, זה 270 אלף קילומטר מרובע, תעשו חשבון, זה פי 12 יותר גדול מארץ ישראל, וגם הרוחב כאן, יש כאן 1,250 קילומטר אורך על 450 קילומטר רוחב. והמיקום שלה
בטבעת האש שכל כך הרבה פעמים הזכרתי, כולל במאמר הזה שהפניתי אתכם אליו, אתם יכולים לראות שטבעת האש שעוברת כאן, אותו לוח פסיפי של האוקיינוס השקט, שנכנס מתחת ללוח האסיאתי, והוא נע במהירות של כמה סנטימטרים בכל שנה, הדבר הזה גורם לרעידות אדמה קשות מאוד. ב-1700 הייתה כאן רעידת אדמה של 9.3, ב-1952 הייתה פה רעידת אדמה של 9 בסולם ריכטר. אז אתם מתארים לעצמכם על איזה עוצמות אנחנו מדברים כאשר הלוח הזה נכנס, הלוח האוקיאניה הכבד יותר נכנס מתחת ללוח היבשתי וכל הזמן מרים אותו. אתם יכולים לראות גם במפה הזאת של קמצ'טקה שיש פה שני רכסי הרים. אתם רואים אותם, הרכס המערבי והרכס המזרחי. הרכס המזרחי הוא חדש יותר, הרכס המערבי הוא עתיק יותר, ובחצי האי הזה שאתם רואים, זה הריכוז הכי גבוה של הרי געש בעולם. תארו לעצמכם שבשטח הזה יש 300 הרי געש, שמתוכם 29 פעילים. 28 מהם הם ברכס החדש הזה, הפעיל, שכולו כולו מבעבע הרכס המזרחי, ורק אחד מהם נמצא ברכס המערבי. דרך אגב, 19 מתוך ה-28 הרי הגעש הפעילים, הם נחשבים ל-World Heritage. עד כדי כך אנחנו מדברים על מקום שאין בלתו משום בחינה. ומהבחינה הזאת, אנחנו מדברים על ארץ, בוודאי ראיתם בנשיונל ג'אוגרפיק ובמקומות אחרים, כל מיני סרטונים וכל מיני סרטים על, על המקום הזה. אז זה שאני זכיתי במסגרת הזאת להיות 6 פעמים בעונות שונות בקמצ'טקה, מאפשרת לי לנסות ככה להעביר לכם איך אומרים מתוך הקרביים, את החוויות האלה שלי שאני רוצה לשתף אתכם, ואני כל כך מרגיש שיכולתי לעשות את זה במשך הרבה יותר זמן ממה שאני יכול לעשות את זה באמת במסגרת הזאת, אבל כבר אמרו למשה אחר, למשה האמיתי, לא למשה הקטן, לך בכוחך הזה. אז נצא ברשותכם לדרך, ונגיע עוד פעם לשקופית שאתם מכירים כמעט מכל ההרצאות שלי, טבעת האש. אתם רואים כאן את טבעת האש, אתם רואים כאן את החיבור של אסיה עם אלסקה, אנחנו מדברים על זה גם במאמר הזה שהפניתי אתכם, אתם רואים כמה הים כאן הוא רדוד, כל הצבע הטורקיז הזה הוא ים רדוד, ואתם רואים שיש פה עומק, האיים הקורילים שאתם זוכרים, מחברים בין קמצ'טקה להוקיידו, יש שם עומק של 10.5 קילומטר. אני מאוד ממליץ לכם שאנחנו עוברים שם, לא לזרוק איזה משהו חשוב, כי לרדת 10.5 קילומטר למעמקי הים, יהיה מאוד מאוד קשה למצוא אותו. אז בניגוד לים הזה שהוא כל כך רדוד והיה גשר יבשתי בתקופת הקרח האחרונה, אנחנו מדברים פה על אזור שהפעילות של אותה טבעת אש היא מגיעה למימדים אדירים. אם אנחנו מדברים על המסלול שלנו, אנחנו נוחתים כאן בפטרופבלובסק-קמצ'טסקי, נוחתים כאן, בסך הכל יש כאן 320 אלף תושבים בכל קמצ'טקה, אבל 180 אלף מהם נמצאים בעיר הגדולה הזאת, עיר מקסימה, שבין היתר הקוזאקים שמגיעים לסיביר מתיישבים בה בגלל הקרבה שלה לים, ובכל מקום שיש קרבה לים, האקלים הוא מאוד ממוזק, מאוד מאוד מתון יחסית, ולכן אם הטמפרטורה בסיביר יורדת מתחת 40 או יותר מתחת לאפס, כאן היא יורדת בחורף, באבצ'ה ביי, שאתם רואים אותו כאן, היא יורדת רק כ-15 מעלות, באמת מתחת לאפס. אנחנו, אם כן, זה המסלול שלנו, נדבר עליו יותר, זה מסלול שאנחנו עושים במשך 14 ימים,
נוחתים כאן בעיר היפה הזאת, הגדולה הזאת, בפתח של אבצ'ה ביי. אבצ'ה ביי זה אחד המפרצים הטבעיים הטובים, המוגנים והיפים בעולם. ובקצה של אבצ'ה ביי נמצאת העיר הזאת, פטרופבלובסק. אתם רואים, כמו בכל עיר רוסית, כמו שראיתי לכם במגדן לפני שבוע, הכנסיות הרוסיות. הנה אתם רואים כאן את המפרץ עם הספינות שלו, וכשאתה עומד בעיר עצמה, כמעט לכל כיוון שתסתכל, הרי געש מקיפים אותה, כן? זה רק, ותראו את העננים שיכולים כל רגע להעלים אותו, אבל לפעמים אתה עומד ופשוט רואה את הדבר הזה. ברשותכם, לא כל יום אנחנו מגיעים לקמצ'טקה, ולכן האנשים, המטיילים שנסענו איתם ב-2011, כולל רעייתי אסנת, שאותה אתם כבר מכירים, הגענו 3 ימים לפני שעלינו לסירה, כדי לעשות טיולים מקמצ'טקה. אחד הטיולים שעשינו זה להגיע לעמק הגייזרים. אין שם כביש לעמק הגייזרים, עוד מעט אתם תראו אותו, וצריכים לעלות בליקופטר. אז מכיוון שאתם יודעים שאסנת הייתה הרבה שנים דיילת אוויר באלעל, היה שם גם חבר טוב שלנו, שהוא קפטן של 777 באמת באלעל, אהרון גולני, אז הם ראו את האווירון דוד הזה של הגששים, ש-20 אנשים צריכים לעלות בו, והלכו לבדוק אם זה חכם לעלות עליו. אבל מה אני אגיד לכם, אחרי כל כך הרבה טיסות בהליקופטרים הרוסיים האלה, פשוט לא הייתי מוותר על אף רגע שהחלטנו לסמוך עליהם. ככה זה נראה מלמעלה. את הצילום הזה צילמתי מההליקופטר ב-23 ביוני, כמו שאתם רואים, העצים עדיין בשלכת, 23 ביוני. כן, אצלנו כמעט זה שיא הקיץ, וכאן כל עצי השדר הבטולה נמצאים בשלכת, חלק מהקרח, במיוחד איפה שהנחלים זורמים, מתחיל להינמס, וההרים זורמים. גם קו היער של הבטולה שאתם רואים מגיע לכאן, העצים נמצאים ממש בשלכת. זה מדהים, תוך כמה שעות אתה מגיע מהארץ החמה היפה שלנו, לחלקים האלה של העולם, ואתה רואה בכלל נמצא בעולם אחר. מההליקופטר אפשר לראות הרבה מאוד אגמים, שהם לאות של הרי געש, שמשובצים בכל חצי האי הזה, וכולם קלדרות שעוד נדבר עליהן. ועכשיו אתם בטח שואלים גם בתמונה הראשונה ששמתי, איך יכולת לצלם הר געש כזה? אז זה רק מההליקופטר, רבותיי. עדיין אין לי כנפיים כאלה שאני יכול לצלם דברים כאלה. אז אתה יושב ככה בהליקופטר, מסתכל דרך החלון ולא מאמין, הרי געש פעילים, אחד מ-29 הרי הגעש הפעילים, אבל ההר הזה פעיל כמעט כל הזמן, מוציא באמת עדים ואשן ואפר בצורה כזאת. אבל ההפתעה הייתה עוד יותר גדולה, שהלכנו והתקרבנו להר הגעש הזה, לא הייתה פעילות בו, וכמו שהגענו, פתאום שמענו איזשהו פום חזק, והוא התחיל לפלוט, לפלוט את מה שאתם רואים. וכל שנייה הטייס עשה סיבוב מסביבו, כל שנייה כמות הפליטה היא הלכה ועלתה. תראו, אני מצלם את זה תוך כדי הזה שההליקופטר מסובב מסביב להר. אתם זוכרים איזה צ'ופצ' קטן היה בהתחלה? והוא הולך ופולט, הולך ופולט. ממש מעשה ידי בריאה, כמו שאנחנו אומרים. וככה זה, הנה, זה אותו הר געש. אנחנו נראה גם הרי געש פעילים מלמטה, אבל את זה צילמתי מההליקופטר. חלק מהרי הגעש הם קבועים, לא יודע, עד מתי הם יהיו קבועים. לפעמים הלוע שלהם, הקלדרה שלהם מתמלאת בקרח, ואת זה גם כן צילמתי ביוני, באותה טיסה ביוני. הייתי כמה פעמים במקומות האלה וצילמתי את הנופים האלה באוגוסט, שזה נראה אחרת לגמרי. יום אחד אולי אני אראה לכם. ככה נראה לוע של הר געש, שפולט גם כן גזים וחומרים רעילים. כשראיתי אותו בחודש אחר, כשהקרח הזה נמס,
זה היה מין קלחת כזאת ירוקה, כמו איזושהי מרקחת של אלים בתוך לוע של הר הגעש הזה. אנחנו ממשיכים לטוס מהליקופטר, ואתם רואים את הנחלים שפורצים להם דרך בשלג. אנחנו בסוף יוני, בשלג הזה שנמס והולך, נמס והולך, ואלה נופים שמלווים אותנו עד שאנחנו מגיעים כאן לעמק הגייזרים. אין דרך אחרת להגיע לעמק הגייזרים, אלא בהליקופטר. וזה המקום ההידרותרמלי, עם הפעילות הגעשית החזקה ביותר שיש בכל אסיה. למעשה, יש ארבעה מקומות בעולם עם פעילות כזאת גדולה, כמו שאתם מכירים ודאי בניו זילנד, באיסלנד, ביילוסטון, והמקום הרביעי זה באמת כאן, בקמצ'טקה, עמק הגייזרים. מה לעשות שאני לא זכיתי להיות לפני 2007, ביולי 2007 הייתה פה מפולת בוץ שחסמה וסגרה על חלקים גדולים של עמק הגייזרים. אני הייתי 4 שנים אחרי זה, אבל עדיין זה היה יפה מאוד. הגיאולוגים טוענים שבסופו של דבר הטבע ינצח, וכל מפולת הבוץ הזאת תשתנה, ובאמת בסופו של דבר הם יפקעו. אז בואו נראה מה אפשר לראות. הנה האווירון דוד שלנו נוחת כאן, בשוליים של העמק הגייזרים, וככה זה נראה. מהמנחת הזה שההליקופטר נוחת עליו, ואנחנו יורדים למטה, הכל מהשן, הכל ככה כמרקחה, נהר שעובר לא רחוק, שמנקז את העמק, בחלק הזה הוא ממש בצבע של טורקיז, אתם רואים פה, כאן עומד לעלות גייזר, כל כמה זמן מתפרץ מכאן גייזר, באמת, איזשהו מראה ממש מעולם אחר, עם פומרולים, עם מפולות, עם פליטות של בוץ, עם פליטות של של עדים, הכל הכל רוחש. אותי כבוטנאי זה מאוד עניין גם איזה צמחים, תראו, המים האלה הם עם כמות עצומה של מינרלים, ואיך הצמחים האלה על ידי סלקציה הם עברו לחיות בצורה ספציפית בתוך האגם. הרבה מאוד גם מינים, לא רק של צמחים אילאיים, זה צמח אילאי, אבל כל המשטח הירוק הזה שאתם רואים, זה מוס, זה תחף, צמח ירוד, שגם חלק מהמינים עברו לחיות בבית הגידול הזה. והנה לכם, ככה זה נראה, כל המדרון הזה של הנער הזה, כולו מאשן, כולו זה מראה, כן, מכל זווית אתה מסתובב שם, והכל הכל פעיל, כאילו שמישהו פתח את הנצרה של הקרביים של כדור הארץ, והכל מבעבע, הכל רותח, הכל יוצא למעלה. ואם דיברנו לפני 10 ימים על המקוקים היפנים האלה, שעושים אונסן במים החמים שם של ה... אגמים של הבריכות החמות, אז גם קופים, זה שוב צילום שלי מיוני, 23 ביוני, כמו שאמרנו, אז ברגע שיש כאן מים חמים והמים לא קופים בחורף, אז הקופים, לא הדובים, לא הקופים, באים ומשתעשעים בהם בעונה הזאת שהם צריכים לאכול ולמלא את החוסר שלהם אחרי שהם היו בתרדמה כל כך ארוכה, עוד נדבר עליה. מכאן המטוס, ההליקופטר מוריד אותנו בקלדרה עצומה של אוזון, אתם רואים את השוליים של הלוע של הר געש, זה אחד מלועות הרי הגעש הגדולים ביותר בקמצ'טקה, 12 קילומטר על 9 קילומטר קוטר, ממש עצום, יותר קטן מהנגורונגורו בטנזניה, אבל עדיין זה לוע של הר געש עצום, וכל הקרקעית הזאת שלו שאתם רואים כאן, כולה מבעבעת. אז גם כאן אנחנו מבלים והולכים, ביוני עדיין יש קרח, כל האזור הזה היה מכוסה כמובן קרח בשלג בכל החורף, ועכשיו ביוני הוא הולך ונסוק. לאורך השבילים אתם רואים כאן פליטות של עדים,
ואמבטיות בוץ, הכל הכל מבעבע, כמו שאתם רואים, כאילו באמת אתה נמצא בעולם אחר. ואי אפשר לא לקבל את החיוכים של הצמחים שמלווים אותנו ככה מההתחלה, שבדיוק פורחים עכשיו. תראו את הוויולה, ויולה זה סגל, כמו אמנון ותמר בעברית. אנחנו נראה עוד מין של ויולה בהמשך, אני לא אחסוך אותו מכם. ומינים של איריס, תראו כמה האיריס הזה שמלווה אותנו גם כאן וגם שמלווה אותנו גם בשבוע הבא. והנה צמח שהראיתי לכם אותו באוקיידו, שהוא נקרא קמצ'צקו, כן? ואתם רואים למה הוא נקרא קמצ'צקה, הטריליום הזה, מהמשפחה המיוחדת שלו. ואחרי הסיבוב הזה שעשינו בעמק הגזרים, אנחנו עשינו עוד כמה דברים אחרים בימים האלה. מי שמסיים טיול בפטרופבלוסק, אני מאוד ממליץ לו להישאר או לבוא לפני המסע של השייט כמה, 4-5 ימים לפני כן, או להישאר 4-5 ימים לפני כן, כדי לעשות את עמק הגזרים, כדי לעשות את אגם קוריל עם הדובים שאוכלים סלמונים שאני אראה לכם, וכן הלאה. אבל אחרי הימים האלה, אנחנו, האונייה החמודה הזאת שלנו, שהיא כמו בית, מחכה לנו, ואנחנו עולים עליה. כמו שאתם כבר יודעים, אני איש צוות בספינה הזאת, זה צילום ממש בתוך הספינה, כאשר כתוב כמה מילים על כל אחד מהמדריכים שמדריכים בשייט הזה, וההפתעה הגדולה שאני תמיד ככה מתבשם בה ומשוויץ בה, שבנוסף ללקשר, לארבעת הלקשרס האלה שאתם רואים פה, יש פה גם שם נוסף של יערה אגמי. כמה חלמתי שאחד מחמשת הילדים שלי ימשיך את הנושא הזה של לטייל ככה בצורה אינטנסיבית בעולם, ויערה בטיול הזה שהיה באוגוסט 2019, ממש לפני שנה ומשהו, יערה הייתה איתי כמתלמדת לקרוז דיירקטור להיידי שנראה אותה כאן, ולכן באקספדישן טים, אתם יכולים לראות את הקפטן אלכסנדר הרוסי ואת ראש המשלחת, בחור מדהים, סמואל, שעבר חורף באנטרקטיקה, והרופא ושני השפים הניו זילנדים שבישלו לנו, ואנחנו אלה המדריכים, ויערה שהייתה מתלמדת של היידי כקרוז דירקטור. אז באיזשהו מקום זה היה חלום אדיר שלי שהתגשם. כדי לרדת מהספינה, אתם כבר מכירים, יש סולם כזה, יורדים לזודיאק, ושתים עם הזודיאק, ונכנסים כאן, אחרי שיוצאים מהוואצ'ה ביי, נכנסים פה לנהר הזה, שאתם רואים אותו כאן, הספינה לא יכולה להתקרב לקמצ'טקה עצמה, אלא היא עוגנת פה, ועם הזודיאקים אנחנו נכנסים במשך כמה שעות, לתוך הנהר הזה, זו פרונובה. כבר בנחיתה, אתם יכולים לראות הר געש, אני מצלם מהזודיאק שמאחוריו, וכבר מהנחיתה אתם יכולים לראות הר געש פעיל. ממש, הנה, אתם רואים, זה לא עננים, זה ממש הר געש פעיל, תוך כדי שייט בנהר הזה, אפשר לראות את זה. היו גם בפעמים אחרות איזה שהן התפרצויות מהר געש שאתם יכולים באמת להאמין לי, אבל הפעם זה לא צילמתי את זה מהליקופטר, צילמתי את זה בשייט בזודיאק בתוך הנהר הזה. ויש כל כך הרבה, לפעמים הרי הגעש הם לא פעילים, כמו שאתם רואים אותו עכשיו, אבל אנחנו באים כאן לא רק לראות הרי געש בשיא תפארתם, אלא לראות בעלי חיים. ובמקרה הזה אנחנו רואים את כלב הים הנפוץ ביותר, הלארגסיל, שבאזור מאוד רדוד של הנהר, הם עומדים בצורה כזאת, כמו איזה קיבק כזה, מרחוק, מבריקים עם האפור והנקודות השחורות שבו, ובצורה כזאת הם משתספים מעל פני המים. אנחנו ממשיכים ומגיעים לאחד הפלאים שדיברנו עליו והזכרנו אותו גם במאמר האחרון שלנו, וגם ש
בהרצאה הקודמת שלי על ים אוחוצק, וזהו האיתם סטלר. איתם זה אית ים, תראו, יש לו קן שהזוג חוזר אליו כל שנה, כל הטלה, ואז הקן עצום, בקוטר של יותר משני מטר, וככה זה נראה. ובטיול ב-2018 הייתי פעמיים בקמצ'טקה, גם ביוני-יולי וגם באוגוסט-ספטמבר. אז פה בטיול של יוני-יולי, תראו באיזה מרחק אנחנו נמצאים מאיתם סטלר. אתם יכולים פה לראות את היופי של ה... והם, היה גם זוג, את זה ממש מקרוב, אני מצליח לצלם, היה זוג ממש בחיזור, לחשוב שהאיתם הזה, האיתם הזה באמת שוקל 8.5 קילו, עם מוטת כנפיים של, עם מוטת כנפיים של 2 מטר ו-30 סנטימטר, יש עדויות שהוא עם התפרים האלה שלו, שהוא מסוגל להרים כלב ים קטן במשקל של כמעט 10 קילו, זה פשוט לא יאומן. אני מוריד את הווליום כדי שתוכלו לראות אותם. לא כל פעם, אני הייתי 6 פעמים שם, רק פעם אחת זכיתי לראות חיזור. סליחה, זה המים קופצים, אני על זודיאק, אני לא על מקום יציב. כשאני אהיה על מקום יציב, אני מבטיח לכם שהתמונות לא ככה יקפצו, אבל כל כך התלהבתי לראות את החיזור של איתם סטלר, כן? שפשוט זה, זה, זה חוויה, זה כמעט כמו לראות קיל באפריקה, כן? ופשוט אנחנו במרחק לא גדול מהזודיאק ומצלמים את הזוג הזה, כאשר אחד מהם יוצא מגדרו כדי להראות, כמו שאנחנו מכירים גם אצלנו, להראות לגברת שהוא הגבר שבעולם, שרק איתה כדאי להוליד ילדים, כי הוא אחד ואין בלתו, שהיא לא תסתכל ולא תעיז להסתכל על מישהו אחר. אז בבקשה, תראו, למה זכיתי גם לראות, הנה הוא גם, כאן אתם לא שומעים את הקריאה הזאת שלו, ועכשיו אתם יכולים לראות את הדבר המדהים. בטח שמעתם על האית הכי גדול בדרום אמריקה, שתופס קופים, כן? תראו את התפרים שלו, תראו את המקור המעומקל על הקרח. העוצמה הזאת של האיתם הזה, היא באמת בלתי נשכחת. כל פעם שאני נזכר איפה ראיתי, יש 4,000 איתמים בקמצ'טקה, ו-50% מהם נמצאים, לא, סליחה, יש 4,000 איתמי סטלר בעולם, ו-50% מהם נמצאים בקמצ'טקה. זה מספר מדהים, וכל אחד מהם שאתה רואה אותם, זה כמו שראית את הטיגריס מסוים, או שראית בעלי חיים מאוד מאוד מיוחדים, הגורילות, ששלמה דיבר קודם עליהם, אתה לא שוכח כשאתה רואה אותם. ואנחנו ממשיכים על החוף, תראו את הרי הגעש האלה. באמת, זה, זה, זה הרי געש מושלמים בחלקם. הגבוה שבהם מגיע לגובה של פחות מ5 קילומטר, אבל למעלה מ-4,500 מטר, זה פשוט פנטסטי. כמו שאמרתי, זה ברכס המזרחי יותר, כאשר בין שני הרכסים יש עמק גדול, והכביש היחידי שיש בקמצ'טקה, היום מנסים לקדם אותו ולבנות אותו יותר. אחרי שיצאנו בפטרו פבלוסק ונכנסנו פה בנהר הזה שקודם ראינו את איתם סטלר, אנחנו שתים כאן לקומנדר איילנד. קומנדר איילנד זה על שם ויטוס ברינג, שבסוף המסע שלו, שהוא גילה את אלסקה, הוא הגיע לאי הזה והוא מת שמה מצפדינה. עוד נדבר עליו, אבל תראו, זה מראה לכם
כאן את העומק של הים, כתוצאה מהכניסה של הפלטה הזאת, מתחת לפלטה השנייה, ותראו, אנחנו מגיעים פה לעומק של 10.5 קילומטר, עד כדי כך, בניגוד למים הרדודים האלה שדיברנו עליהם פה, בים ברינג, אתם יכולים פה לראות את האיים האלואטים, ושמסתיימים בשני איים שנקראים קומנדר איילנד על שם ויטוס ברינג, שהם שייכים לרוסיה. הנה אתם רואים את שני האיים האלה, אחד הוא מידני, שזה נחושת ברוסית, והשני כמובן ברינג איילנד על שם ברינג. כאן הוא הגיע עם הספינה שנטרפה, וכאן יש את הקבר שלו שעוד נדבר עליו. אלה שני האיים, אתם רואים שחלק גדול מהם הוא שמורת טבע מדהימה, וכל מי שמכם יכול להגיע לאיים האלה, אני מדבר על חובבי טבע שבאמת לא יתאכזבו. ואי אפשר להגיע לאי הזה בלי הפסל של ויטוס ברינג, שחי, כמו שאתם רואים, שנולד ב-1681 ונפטר ב-1741. זאת הייתה הספינה שלו, סנט פול. זה סיפור הרואי שיום אחד אולי אני ארצה לכם עליו, על הסיפור הזה של הבחור הדני הזה, שהצר נותן לו משאבים רבים כדי לנסות לראות אם אסיה מחוברת ליבשת אחרת, ובמשך, הוא עושה שני מסעות, מסע אחד מ-1725 עד 1730, הוא מגיע במסע, הם מגיעים לאוחוצק, אתם זוכרים את העיר שרקדו לנו עם הלחם והמים והמלח, לא, כן, לחם ומלח, לפני שבוע, אז הוא מגיע לעיר הזאת, 3 שנים לוקח לו להגיע מסנט פטרסבורג לאוחוצק, שם הוא בונה את הספינות, 3 שנים, טיסה שאנחנו עושים היום ב8 שעות, הוא עושה ב3 שנים בחורפים, זה לא יאומן, הוא בונה שם את הסירות האלה, את הספינות שלו, ומשם הוא מגיע לאבד שבל, לפטרו פבלוסק, איפה שהתחלנו את הטיול, ומשם הוא יוצא לכיוון מיצרי ברינג, לרוע מזל, בדיוק כשהוא היה שם, היה עננים על אלסקה, והוא לא ראה יבשת, אבל הוא עבר במיצרי ברינג, שהיום נקראים על שמו, למרות שהוא לא היה הראשון שעבר בהם, והצר מחליט שהוא לא מילא את המשימה, כי הוא לא אמר האם יש יבשת מעבר לאסיה, מעבר לרוסיה, כן או לא. ואז הוא יוצא למסע נוסף ב-1748-49, שמסתיים ב-1741. הוא יוצא כאן, אמרנו שהוא, זהו אוחוצק שאתם זוכרים לפני שבוע, העיר, העיירה הזאת, אוחוצק שרקדו לנו, הוא מגיע כאן לאבצ'ה ביי, הם 2 אוניות, סנט פול וסנט פיטר, צ'ריקוב, אלכסי צ'ריקוב זה הקפטן של הספינה השנייה, הם יוצאים ביחד ביוני מכאן, ואתם רואים, הם שתים ביחד, מגיעים כאן לאיזה ערפל היום ונורא, שהם מאבדים אחד את השני, והסכימו ביניהם שאם הם יאבדו אחד את השני, כל אחד יישא בכוחות עצמו, ושניהם מגיעים במרחק קצר מאוד אחד מהשני, בלי לדעת שהם מגיעים אחד עם השני. הקפטן של סנט פול מצליח בסופו של דבר להיות באלסקה ולחזור חזרה, אתם רואים אותו כאן, אבל ברינג, שאנשים שלו מתחילים לחיות, לחלות בצפדינה, מגיע כאן לאי הזה, לאי ברינג, ובדצמבר 1841 הוא מסיים את החיים שלו. האנשים שלו, מתוך 79 אנשי צוות, נשארו 42, כולם מתו, והקבר של ברינג הוא שם, בקומנדר ביי זה נקרא, ואני כאן, אתם רואים את החבר'ה מהספינה שחוזרים, אחרי שהם היו בקבר של ברינג שנמצא כאן, וחלק מהחבר'ה שרציתי להראות להם כמה צמחים למעלה למעלה, אנחנו מטפסים למעלה ורואים את ה... אני תמיד עוצם עיניים במקום כזה של ספינה תרופה, וחושב מה עבר על האנשים האלה, להיות פה בעונת החורף,
כמה נורא זה היה. מהשברים של האונייה שלהם שהייתה כאן, הם מצליחים לבנות איזושהי רפסודה או ספינה קטנה, ואחרי שברינג כמובן מת, זה קורה רק ב-1742 בקיץ, ובדרך לא דרך הם מצליחים עם הספינה הזאת שהם בנו מהשירים של הספינה המקורית מסנט פול, להגיע לקמצ'טקה. השם פטרו פבלובסק הוא על שם שתי הספינות, סנט פול וסנט פיטר, שבזכותם גילו באמת את אלסקה. באי הזה, באי ברינג, אתם רואים, יש פה עיירה גדולה בקצה הצפוני שלו, ניקולסקיה, ככה נראים הרחובות, ככה היא נראית מלמעלה, אבל מה שמעניין מאוד בעיירה זה המוזיאון הזה. ומה יש במוזיאון הזה? אתם זוכרים ששלומו והמדריכים האחרים בהרצאות על אפריקה מספרים לנו על בעל חיים שאנחנו מכירים אותו טוב מאוד אצלנו, בעין גדי, בגליל, בכרמל, שפן סלע. ואומרים ששפן סלע הוא קרוב לפילים, מכיוון שגם אצלו האשכים חבויים וכן הלאה, והוא לא קרוב בכלל למכרסמים. אז כאן אתם יכולים לראות את שושלת היחסים, איך מאף קדום התפתח שפן סלע, והתפתחו כל הזרוע הזאת שנתנה ממוטות ונתנה את הפילים שאנחנו מכירים היום. הזרוע השלישית של האב הקדום הזה יצרה את התחשים, את הסרנות, את הדוגונגים. והדבר המדהים ביותר שמגיעים לאי הזה, לאי ברינג בקומנדר איילנד, זאת פרת הים הזאת, אתם רואים אותה כאן, פרת ים ששקלה בין 8-10 טונות. אתם מתארים לעצמכם על מה אנחנו מדברים? זה כמו לוויתן קטלן, זכר, שהוא מגיע למשקל הזה. בניגוד לזנבות הרגילות של פרות ים, אתם רואים את הזנף של פרת הים הזאת, היה לה זנף כמו של דולפין בכלל. וברינג ואנשיו מגיעים לאי הזה, ב-1741, ובין היתר הם יכלו לעבור את החורף כי הם צדו את הדובי ים, הריות ים ופרות ים. הפרות הים האלה היו כל כך אוהבות שלום, הם קצרות ראייה, ראו בני אדם והתקרבו אליהם כדי להתרועע איתם, אבל ההולך על שניים היה תמיד ערמומי ותמיד רק חושב על עצמו, ופשוט גילו אותם ב-1741, ב-1768 צדו את האחרונה. תוך 27 שנים לא נותר המין הזה, פרת ים סטלר, רק באמת השלדים שלו במוזיאון ובמקומות אחרים. אתה עומד לשלד הזה ומצדיע ומסתכל לקדוש ברוך הוא ומבקש שגם אנחנו וגם הילדים וגם הנכדים שלנו לא נזכה כאלה מפחי נפש רבים של בעלי חיים, שבמקרה הטוב אנחנו יכולים לראות רק את העצמות שלהם. אנחנו ממשיכים משם, במוזיאון אפשר לראות איזו תמונה שצילמתי במוזיאון, על קירות המוזיאון ב-1805 היא צולמה. אתם יכולים לראות איך עם מקלות המקומיים הורגים את דובי הים כדי להשתמש בפרוות שלהם. אבל אנחנו נלך עכשיו לראות דובי ים ואריות ים, לא בשביל פרוות, אלא לראות אותם במיטבם. אתם זוכרים בהרצאה הקודמת שלי, אמרתי לכם שיש מעט מקומות שאריות הים ודובי הים ממליטים כל שנה, וזה באמת אחד המקומות האלה, ה-Northwest Cape הוא נקרא, בברינג איילנד, בקצה הצפוני של ברינג איילנד, וזה מושבות גדולות ויפות, אלה של אריות הים, אלה של דובי הים. ניסיתי בהרצאה הזאת, כי חלק מכם כתב אליי שכל כך מעוניין שאני אכתוב את השמות, שגם בעצמכם כשאתם תראו את ההרצאה הזאת, שאתם תזכרו את השמות, ולא רק שאני צריך להזכיר לכם אותם. אז רשמתי כאן, אתם רואים, אלה הקהים הם דובי הים, והחומים הגדולים האלה, אלה הנקבות של אריות הים. זה אותו אריה ים שדיברנו עליו לפני שבוע, שנמצא גם באוחוצק, באי ההוא,
טוליוני, זוכרים? זה הזכר מגיע למשקל הגבוה ביותר שאריות ים מגיעים אליו. אמרנו 1,100 קילו. ודוב הים מגיע בערך למשקל של כ-270 קילו, רק הזכר, ואלה נקבות. זה הגור שנולד זה עתה. ואתם יכולים פה לראות את השועל הקוטב, בדיוק אחת הנקבות המליטה, והוא בא לאכול את השיליה שלה. הנה הזכר עם ההרמון שלו, כן? והוא בא ככה מתגנב, כדי לאכול את השיליה של הנה אתם רואים את הקטנים האלה שהמליטו אותם, זה אתה, הנקבות האלה של דובי הים. ובפינה אחרת אתם יכולים לראות את האריות ים שנמצאים פה על הסלעים, ובמים כששתנו הם עמדו ופערו פה כזה גדול. אתם יכולים לראות את ה-North-West Pole Cape הזה, אם אני מלמעלה מצלם את החוף, ותראו, אין רגע שקט. אם חשבתם שהמצב הוא כל כך קשה בעניינים האלה בכנסת ישראל, שכולם נגד כולם כאילו, אז בבקשה, תראו, אין, זה לא משהו שביקשתי מהם שיעשו הצגה לפניי, אלא סתם אני עומד במעלה ומצלם קטע של חוף, ותראו, ידו בכל ויד כל בו, כמו שנאמר. כל אחד מתחיל עם השני, הנקבות והצעירים, אחד מול השני, כאשר הסחרים אומרים לעצמם, ישחקו הנערים לפנינו, אבל תראו, פשוט עמדתי, מסתכל דרך העינית של המצלמה, ורואה שיש פה תחתושות בלתי נגמרות, ואפילו הגל הזה שבא לזוג הזה שמתכתש, זה בכלל לא מזיז להם, כן? ואתם רואים שם את אריה הים, הזכר לעומת הגודל של דובי הים הקטנים האלה, שמסתובבים שם על החוף. כולם באו להמליט פה, כמו שאתם יודעים, עושים עליהם מחקרים, ולכן גם הנקבות וגם הסחרים, חלק מהם בעזרת ברזלים מלובנים, עשו עליהם מספרים, ובצורה כזאת יכולים לעקוב ולחקור אותם, ולראות מאיזה מקום לאיזה מקום הם עוברים. אז משעמם לא היה פה, כי באמת זאת הייתה תחתושה רבתי בכל מיני מקומות, לאורך כל החוף, לאורך כל החוף. הנה, אתם רואים כאן זכר עם הנקבות שלו, עם הגורים. הנה, אתם רואים, יש פה דם, הנה הדם, דם של נקבות שהמליטו, זה אתה, את הגורים שלהם, והנה הדם מהמלטה תוך כדי המלטה והשיליה, כמו שראינו קודם את שועל הקוטב שבא לאכול מהם. אז אנחנו ממשיכים בברינג איילנד ומגיעים לאחד המקומות המדהימים שאני רוצה לחלוק אותו איתכם, זה הטופרוקוב איילנד, זה אי ציפורים שמכיל כמה צוקים, ואם אתם רוצים לדעת על מה אני מדבר, בבקשה, תראו את המרחק, רשמתי לכם פה את השמות, של האוריות, שיהיה לכם קל אחר כך לזכור. אתם רואים איזה מרחק, אני מצלם את זה, הזודיאק שלי מאחור, אני מאיזה מרחק הזודיאק עם הזה, ותראו, תראו את התמונה הזאת רבותיי, תראו האוריות שבאו פה לדגור, יש פה אוריות, יש פה ריסות, יש פה עוד, אבל יש כ-140 מינים של ציפורים בקמצ'טקה, רובם הם, כל אחד מהם מופיע בכמויות אדירות, זה לא המגוון הגדול של למעלה מ-500 מינים של ציפורים בארץ קטנה כמו שלנו. קמצ'טקה גדולה פי 12, אבל יש בה רק 140 מינים, אבל מכל מין, זה מה שמאוד אופייני באזורים צפוניים, יש המון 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 מינים, כמו שאתם יכולים לראות, ואחד המקומות הטובים לראות את הריסה אדומת רגל, זה באי הזה, תראו אותם כמה שהן יפהפיות, זכיתי לראות גם הזדווגות של ריסה אדומת רגל, יש לי פה סרטון נחמד, אבל אנחנו לא נציץ, לא נסתכל בו כרגע, אבל אני מזכיר לכם
שכל אלה שקשורים אליי עם המייל, אני תוך יום, יומיים אחרי הרצאה שולח ביוטיוב את כל הסרטונים, גם את אלה שראיתי וגם כאלה שאני, אין לי זמן להראות אותם. אז כל פעם שאתם רואים בעמוד מסוים שיש סרטון, ואני לא מראה את הסרטון, אתם תוכלו לראות את זה. אני לא סתם מראה לכם, אלא פשוט רומז לכם שאתם תוכלו לראות את הסרטון. ואחרי שהם מזדווגים, הם יורדים למים ועושים אמבטיית מים, כמו בחג השבועות אצלנו, וקורמורן אדום פנים, עוד נחזור אליו עם הקן ועם הקטנצ'יק הזה, שגם מסתכל על היצורים האלה, עם הסירות שנמצאים למטה. ואיך אפשר להגיע למקום כזה בלי לדבר על תוקוני הים, במקרה הזה תוקון ים מקרין ותוקון ים מצויץ, בגלל הציציות האלה. אם כן, מהמשפחה הזאת של האלקיים, תראו באיזה מרחק אנחנו נמצאים, כל אי, כל זיז של סלע, מלא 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 ציפורים. אתם יכולים לשמוע גם את הקול שלהם, סליחה, אתם יכולים באמת לשמוע את הקול שלהם, אבל תוך כדי זה שאני מצלם, מגיעים פה זוג שחפי גלאוקוס, שהם אוכלים, הנה, אתם רואים, הנה, שחף גלאוקוס, ממש זוג מגיע, ורוצים, הנה, השני, בן הזוג שלו, הם ממש פיראטים, שחפי הגלאוקוס, ווינג, כמו שהם נקראים, והם, תראו את האוריות, נכנסות לכוננות, והן מנקרות אותם שלא יאכלו מהם את הביצה או את הגוזל, ממש כמו פיראטים שבאים ומנסים לגזול, אם אתם זוכרים את ההרצאה שלי על האנטארקטיקה, על הסקוע, על החמסן, אז אלה החמסנים כביכול, הם ממלאים את הגומחה האקולוגית של החמסנים, של מושבת הכינון האלה של האוריות, ומכיוון שאין מקום, זה לא תקופת הקורונה שצריכים ריחוק חברתי, אתם רואים כמה שהם ביניהם לפעמים יכולות להילחם, כל אחת על הסנטימטר, ועל הסנטימטר הזה היא נלחמת, כאילו שזה כל החיים שלה, הנה אתם רואים ממש מלחמות בין הפרטים השונים, כי הן צריכות להטיל פה על עדן הסלע הזה, וללא כן, הן לא מטילות עם כן כמו שאתם יודעים. אנחנו ממשיכים, הים מסביבנו רוחש בציפורי ים כמו הנורפן פולמר, קרוב לשחפים, אתם רואים פה את הטוביקס האלה שהוא דרכו יכול להפריש מלח, ואיך לא רואים את האלקיות, אלקית דררתית, שראיתי לכם אותה בשבוע שעבר על ים אוחוצק, היא נמצאת גם כאן, וכאשר יש גל ואנחנו מתקרבים קרוב מדי והיא רוצה לברוח, להתעופף, בגלל הכנפיים הקצרות היא צריכה ללכת על המים כדי לתפוס עילוי ולהתרומם. אז כל הרעיון של הבחור ההוא שהלך על המים בכנרת, הנה אתם רואים, יש לכם כאן עוד יצורים שיכולים לעשות את זה בצורה מעוררת כבוד. בנוסף לכך, ישנם שם איים שהציפורי הים לא מקננות עליהם, יש עליהם את עריות ים סטלר, ובחרתי פה קטעון קצר, לא סתם קוראים לזה אריה ים, הוא ממש כואב. ממש, ממש שאגה כמו של אריה. מכאן אנחנו עוזבים את האי הזה, את ברינג איילנד, ועוברים למידני, לאי הנחושת. זה אחד המקומות המדהימים שאני נתקלתי בהם במזרח הרחוק הרוסי. תמיד כיף לבוא למפרץ הזה ולטפס פה על הגבעות משני הצדדים. אני עוד לא מספר לכם איזה פרחים לבנים אתם רואים פה, אבל זה עוד מעט הסוד הזה יגלה. אני פה עולה למעלה ומצלם את הנוף המדהים הזה. תראו כאן את אחד החבר'ה הולך כאן על החוף, אז תראו את הגודל שלו, כדי שתבינו על איזה קנה מידה אנחנו מדברים. הנה עוד אחד שהולך פה על החוף, כשאני עומד פה מלמעלה ומצלם את המצוקים האלה מעל מידני איילנד. ובכל מקום עוד מפרץ ועוד מפרץ,
עכשיו ההפתעה הגדולה, בחרתי בתמונה הזאת להראות לכם, אחרי הגשם הנפלא שירד אצלנו, אני כל כך מתפלל שהמשטחים האינסופיים של כלניות יבואו גם אלינו. ורבותיי, זה משטח של כלניות. אתם רואים, אנמונה, זה כלנית, כן? אנמונה נרציסיפוליה, כלומר, כלנית נרקיסית, כן? ואתם רואים, כל השטח הזה מכוסה עם הכלניות הלבנות האלה. אז נבקש ממקופף ובננות שהכלניות שלנו יתעוררו כתוצאה מהגשם. אני רוצה להראות לכם שאנחנו לוקחים את האנשים שלנו כאן לחוף, ובחוף, מי שרוצה יכול ללכת לאורך החוף. אתם רואים פה את החבר'ה שהולכים על החוף. מי שרוצה מטפס לכאן, מי שרוצה מטפס יותר מאיפה שצילמתי, אז כל אחד יכול למצוא לעצמו, בזמן שאנחנו יורדים לחופים, את מה שהוא מחפש. זה אין שום בעיה. ובקומנדר, איילנד בלו פוקס, שואל הקוטב האנדמי שנמצא בברינג איילנד ובמידני איילנד, הוא נקרא בלו פוקס, כי הוא לא מחליף את הפרווה שלו בחורף. זה המראה שלו כל הזמן. ולא רחוק משם, בפעם אחת זכיתי לראות חמישה גורים של שועל אדום. יש לי פה סרטון נהדר על הגורים האלה. יהיו חמישה, אתם תראו בסרטון שיש חמישה, בסטיל שצילמתי היו רק שלושה, אבל כשניים עדיין פחדו לצאת. אז יש שם בסרטון הזה שאתם תוכלו לראות בהזדמנות, ביוטיוב, יש גם על השועל הכחול הזה, שועל הכותב הכחול, וגם הזה, וגם על הגורים האלה. בואו נמשיך לטייל במידני, ולראות את המצוקים האלה, שמלווים אותנו מכל פינה. תראו את הזודיאק לעומת המצוקים האדירים האלה, שיורדים מלמעלה, לכל אורך הדרך, המון המון ציפורים מגיעות, וכאן יש שתי תמונות שחברי הטוב יואב סרנה, שהיה איתי יחד עם דבור עליה בהרבה טיולים, גם את התמונה הזאת של הריסות, ריסה שחורת רגל, וגם התמונה הקודמת, זה תמונות שיואב צילם, ואתם יכולים לראות, ראינו את הריסה אדומת הרגל, שכל כך הייתה מפתיעה, כל כך נדירה, והרבה פעמים כשהיינו, נחתנו בכל מיני מקומות, ראינו את הריסה שחורת רגל. כנ"ל לגבי הקורמורן שהזכרתי קודם, אתה שט ומתקרב אליהם למרחק מדהים, גם לקורמורן אדום פנים, כמו שהוא נראה, כמו שהוא נקרא, ולא סתם הוא נקרא אדום פנים, תראו עם התסרוקת המיוחדת הזאת שלו, אתם מוזמנים לראות את הסרט שלו. על החוף עצמו אפשר לראות מינים נוספים של אוריות, כמו הפיג'ין גילמות, אוריה יונתית, ואחת האטרקציות הכי גדולות של מידני זה לוטרת ים, סי אוטר, זה יונק ימי, זה הלוטרה הכי גדולה שכמעט הוכחדה כתוצאה מזה שיש לה פרווה מצוינת, כל יונקי הים, כולל לוויתנים, כולל דולפינים, כולל אריות ים, דובי ים, נראה אחר כך כמובן את ה... כמובן את ה... את ה... יונקי הים העצומים, שנראה באמת בסוף ההרצאה, כן? גם הם כולם עם שומן עצום, הם אין להם שומן. מה ששומר עליהם זה באמת הפרווה הרב שכבתית, ולכן כתוצאה מגילוי אלסקה והגעת תופסי אריות ים ודובי ים ובמיוחד לוטרת ים, כמעט נכחדה, ואם לא היו מכריזים בשנות ה-20 של המאה הקודמת על שמירה על לוטרת הים, היא הייתה פשוט נכחדת. אז היום לראות את זה, זה כל כך יפה. באחד הטיולים צילמתי כאן אימא עם צעיר שהוא ככה כל הזמן נצמד אליה. נורא הסיפור הוא כל כך יפה, שכאשר הנקבה רוצה ללכת לים לאכול, והיא שוכבת תמיד על גבה ומעלה את הצרטנים ויצורי הים אחרים על הבטן, מפצחת אותם לפעמים עם אבן ואוכלת אותם, אבל הסיפור היה כל כך יפה שסיפרו שנקבה שרצתה שהזכר ישמור על הגור,
הוא שמר עליו, היא חזרה עם אוכל, והוא לא נתן לה את הגור עד שהיא נתנה לו חלק מהאוכל. אז אל תגידו שהם כאלה, שרק הישראלים הם כאלה שיודעים להסתדר. וכל כל השחייה שלהם, אתם רואים, הם על הגב, כל הדברים ככה מתבצעים על הגב, וזה אחד המקומות הכי טובים והכי יפים לראות את הבעל חיים המדהים הזה, לוטרת הים. בואו נעבור קצת לצמחים. אנחנו כאן ביבשת עצמה ורודודנדרון זהוב. מה אני אספר לכם? תראו את אוסנת מצלמת אותי כשאני מגיע לשדה כזה של רודודנדרון זהוב, רודודנדרון אוראום. פשוט, אני עמדתי פעור פה, כמו שאתם רואים, ואיזה מזל שלא עברה איזה ציפור שהייתה צריכה לעשות בדיוק את צרכיה. כדי שתראו כמה שהוא יפה, הרודודנדרון הזהוב, יש 859 מינים של רודודנדרונים, רק 10 מהם מגיעים למימדים של עצים, והיתר הם שיחים קטנים, אבל בין היפים שבהם זה האוראום, זהוב, הרודודנדרון הזה ממשפחת האברשיים. ואתם יכולים פה לראות את הערברבה, אפילוביום, פיירוויד, כן? יש כמה מינים, וצילמתי כאן את הערברבה הזאת, ושוב כמובן את הקלנית הנרקיסית, תראו אותה מקרוב, את הקלנית הזאת, משפחת הנוריתיים, איזה דרישת שלום חמה קיבלנו מהארץ החמה היפה שלנו, שראינו את הקלניות. ואיך אפשר שלא לדבר על הבקע צור, סקסיפרגה, המלך של ההסתגלויות לאזור הארקטי, הסקסיפרגה, בקע צור, משפחה מיוחדת שמסוגלת לחיות שם. ותוך כדי זמן קצר, העלים של הבקע צור, אז המין הזה הולכים ומשתנים, והדבר שהדהים אותי מאוד בפעמים הראשונות שהייתי במזרח הרחוק הרוסי, זה לראות שההסתגלויות של צמחים, שראיתי בשדה בוקר, אני עשיתי את הפוסט-דוקטורט שלי בשלוש שנים במכון לחקר המדבר בשדה בוקר באוניברסיטת בן גוריון, וחלק מהמחקרים שעשיתי של הסתגלות של צמחים רב שנתיים במיוחד לתנאי היובש, לתנאים הבלתי חזויים, חוזרים פה בארקטי, באזור הארקטי, ותראו את הבקע הצור הזה, איך בשנה גרועה חלק גדול ממנו מתייבש, כמו צמח מדבר שבשנה גרועה חלק ממנו מתייבש. איך אומרים? נפלאות דרכי האל. ואנחנו ממשיכים עם צמח ממשפחת הגומאים, שלרוע מזל נקרא קוטון גרס, אין לו שום קרבה לכותנה שאתם מכירים ממשפחת החלמיתיים, כמו במיה, וכמובן צמח ירוד מאוד יחסית, מהקבוצה של השרחים, אקוויזטום, שבטבט, שפורח עם הנבגים שלו, ומינים של כן, פוליגנום ארכובית שפורחת, ומינים של פרימולה בחור אביב שפורח, ומינים של פדיקולריס מהמשפחה של הנוע נטיים, היא נקראת וולי, הרזותה בלטינית, תראו את ה... כאילו יש לה סמיכת פוך, אבל אחותה היא לא סמיכה, מסתדרת ללא סמיכת פוך, אבל היא בחרה להופיע בצבע אחר. וכמובן, אנחנו כל כך אוהבים מהמשפחה הזאת של האברשיים, אריק הצה, את הפרחים האלה כמו פנסים סינים או פנסים יפנים כמו הפילודקה, וכמובן הקסיופיה שאתם רואים אותה כל כך מבוישת. והבטחתי לכם עוד ויולה, סגל בעברית, אמנון ותמר, תראו את הסגל הצהוב, סגל קרסה. ומה אתם יודעים? גם באזורים הקריים האלה אפשר לראות כמובן עוד פעם את הפרטילריה קמצ'צקום, שדיברתי עליה, גביעונית פרטילריה, וכמובן את הסחלב הזה. בואו נראה את הגביעונית גם כאן, בפאזה הזכרית שלה, שהאבקנים עומדים להתפזר ללא צלקת, ללא העבר הנקבי, ואחרי שהם מתפזרים האבקנים, הצלקות מתחילות לגדול, ואז הצמח
מונע מעצמו את ההאבקה העצמית. אבל בואו נחזור לסחלבים. אחרי כל הסחלבים שראיתי לכם בפפואה ניו גיני, בסולומון ובוונואטו, תראו את הסחלבים. כל כך סיפרתי לכם על המשפחה המיוחדת הזאת, אז בבקשה תראו את הדיקטולוריזה הזאת, ועוד סחלב מדהים שגדל באזורים האלה, ה-Yellow Spotted Lady Slipper, נעלי הבית של הגברת, כמו שאתם רואים אותה, וצמחים טורפים. צמחים טורפים, איך הצמחים האלה טורפים? הראיתי לכם את זה גם בהרצאה לפני שבוע, הפינגוויקולה, פשוט בתוך העלים האלה, החרקים, היתושים במקרה הזה, נתפסים, והצמח הטורף מבצע את זממו בחלק המסכן. אנחנו ממשיכים, מגיעים לאי הזה, קרוב מאוד לחצי האי של קמצ'טקה, ואנחנו רוצים לטפס, אתם רואים הכל מצוקים גבוהים, אבל בסופו של דבר אנחנו מוצאים מקום שאפשר לטפס בו, מטפסים למעלה, וזה היה שווה כל רגע. כי על האי הזה אני יכול לצלם את הציפורים, לא מהזודיאק שהוא עולה ויורד, אלא אתה הולך על המצות ומצלם אותם כלפי מטה, ואתה לגמרי לגמרי יציב, כמו במקרה הזה של האוריה ברוניך, כמו שאתם רואים אותם כאן, כאן יש שני המינים של האוריות שצילמתי, מהמצוק מלמעלה, יש פה את הקורמורן הפלאגי שדוגר, תראו אותם במרחק כזה אחד מהשני, על המצוק דוגרים למעלה הקורמורן הפלאגי. הנה אתם רואים גוזל שזה הטבקה וגוזל יותר. ואיך אפשר להגיע למקומות האלה ולא להראות לכם את המינים של הפאפים, של תוקוני הים. במקרה הזה אתם מכירים אותם, גם פה אתם תראו אותם, גם בהרצאה הבאה אתם תראו אותם. אי אפשר לא להתלהב בתוקוני הים האלה מאלקטיים. אתם רואים, הוא נקרא מקרין, כי יש לו קרניים, כן? הצמיחה לו קרניים. זה לא פס שחור, אלא זה בולט, זה כמו קרן בולט לתוקון ההוא. אבל אנחנו פעם ראשונה רואים פה את התוקון הים המצויץ, הטפטד פאפין, בגלל הציציות האלה שלו. תראו, בניגוד לקן של התוקון הים המקרין, שהוא בין סלעים, ממש מתחת לסלעים, בין סלעים, כאן הוא עושה מנהרה. תראו, זה אזור כינון שלהם פה באי הזה, והם עושים מנהרות ונכנסים ומטילים בתוך המנהרות את הביצים שלהם. ככה הם נראים עם עם שתי הציציות האלה על הראש. לכן זה נקרא, זה תוקון הים הכי גדול, זה תוקון ים, רובכם הייתם בוודאי באיסלנד, אולי גם בגרינלנד, כאן, שם אין את תוקון הים. יש תוקון ים אטלנטי שהוא דומה למקרין, אבל זה היחידי ש... את התוקון הים הוא גם יותר גדול מהמקרין המצויץ, אתם יכולים לראות אותו פה. אז בבקשה, תראו את המבט שהוא, כשהוא מסתכל קדימה, זה נראה כאילו איזושהי בזילה כזאת. את הדגים הם מסוגלים בנגלה אחת, שני המינים, לתפוס הרבה הרבה דגים, ולאחסן אותם במקור המיוחד הזה, כדי להכיל את הצאצאים שלהם. תראו כמה שהוא יפה, ואני מצלם את הכל מלמעלה, הולך על המצוק, לא בסירה שעולה ויורדת, ואני יכול להראות לכם את התמונות האלה. במיוחד חשוב לי להראות לכם כמה הכנפיים לציפור ששוקלת קילו לפחות, כמה הכנפיים קצרות, וכל כך למה? מכיוון שהכנפיים האלה בתוך המים, האלקיים האלה שהתוקונים נמנים עליהם, הם מנפנפים בכנפיים, מנפנפים כמו פינגווין בתוך המים, לא כמו קורמורן שראינו קודם, שמרכז את הכנפיים לגוף, ורק עם הרגליים הוא פועל כדי לתפוס דגים. אז לכן הם מעופפים יחסית גרועים, כבדים כאלה, הכנפיים שלהם יחסית קצרות לגודל הגוף. אבל אני רוצה להראות לכם פה עוד משהו. יש לי חברים טייסים, וכשהם ראו את התמונה הזאת, תראו איך הם משתמשים ברגליים שלהם, עם קרומי השחייה, כמו הגל, בפנייה. ותראו למה היום, כשאנחנו עושים במטוסים חדישים, מטוס האל על, שבטח יטיס אותנו לרואנדה בחנוכה, בטח יהיו לו בקצה הכנף מין עלייה כזאת, זה לא החוכמה של האדם. האדם לקח את זה מהציפורים כדי לשכלל ולייצב את הטיסה.
מינים של ברווזים, כמו הלוקווין, ככה הוא נראה בתעופה, מינים אחרים של ציפורי מים, שאתם יכולים לראות כאן, וכאן אנחנו מגיעים לדבר המדהים של קמצ'טקה, שאי אפשר להגיע אליה ולא לדבר על הסיפור הזה של הדובים החומים. זה המקום עם האזור, זאת אומרת, ליחידת שטח, אחד המקומות הצפופים ביותר בדובים חומים. עד שלא ראיתי בפעם הראשונה דובים חומים מטפסים על מצוק כזה, לא הייתי מאמין, פשוט לא הייתי מאמין, הם הולכים פה בלי שום בעיה, וזה כמה מאות מטרים למטה, המצוק, אם הוא נופל, הדוב הזה אחת דתו למות, אבל הם הולכים בצורה מיומנת ובמהירות, בלתי רגילה, גם על שלג, גם על זה, לפעמים גם על שלוגיות. ואז אנחנו שתים לאורך החוף, ותראו את הנקבה עם הצעירים, שני צעירים שלה, פה הייתה נקבה אחרת עם שלושה צעירים, שאנחנו עוקבים ורואים אותה, הם עושים בדיוק מה שהאימא שלהם עושה, יש לי גם כן סרטון פה נחמד, אבל תראו, אחד מהם מתחיל לטפס למעלה, ואימא שלו מתחילה לטפס אחריו כדי להוריד אותו, תוכלו לראות את זה אחר כך בסרטון. בחוף אחר אתם יכולים לראות דוב חום אחר, שעומד ומסתכל עלינו בפליאה, לא כאילו שאנחנו מסתכלים עליו, כאילו שהוא הגיע לגן חיות כזה עם סירות הזודיה כאלה, ואחר כך הוא מוריד ככה את ראשו קצת בפליאה וקצת בהבאה כזאת. ותראו את הנקבה הזאת עם השלושת הגורים שלה שהיא הולכת לקראתנו. ומה שאני רוצה להראות לכם, את אותו מקום שצילמתי כאן, למשל, בסוף אוגוסט, כן? תראו את הצורה הזאת, כן? בסוף אוגוסט, כשבאים, זה המקום הזה, האדום הזה שראיתם קודם, זה כאן. בסוף אוגוסט הוא היה כבר עם שלכת. בסוף יוני יש פה עדיין שלוגיות. הנה, זה בדיוק, כן? אתם רואים על מה אני מדבר, ותראו פה את השביל הזה למעלה, כן? תראו, זה ממש שבילים של הדובים החומים. אחת האטרקציות שאנחנו עושים למטיילים, אנחנו יורדים כאן בים, הולכים פה לאיזשהו מקום של מפגש של כמה נחלים, יושבים שם שעתיים בשקט, לא מדברים, ורואים דובים. באחת הפעמים הגיע דוב זכר גדול, זה הרגע שאני מצלם אותו, שבדיוק הוא השגיח שאנחנו נמצאים, והוא עמד ככה בנחל, על הרגליים האחוריות, כדי לראות במנע מה קורה, ואז הוא באמת התחיל לברוח. הדובים האלה הולכים, כמו שאמרתי קודם, בשבילים, ואת כל האינפורמציה שיש בכרטיסי אשראי שלנו, שכל כך הרבה דברים יכולים לדעת עלינו, לגנוב מאיתנו, נמצאים בעקבות האלה שלהם. כל דוב בא לכאן, הוא מריח, והוא מריח פי 50 לפחות יותר טוב מכלב, אז אנחנו לא משווים אותו בהערכה לאלינו. אני לא מדבר על אלה שלרוע מזל נדבקו בקורונה ואיבדו את חוש הריח שלהם, שמעתי על בחור שהוא מתלונן על זה, שעד עכשיו הוא יכול היה להריח כשהוא מחליף חיתולים לבן שלו, שזה היה קאקי, ואחרי הקורונה הוא בכלל לא מריח קאקי, הוא מריח משהו אחר בכלל מהחיתול של הבן. בכל אופן, תראו את העקבות האלה שהם חוזרים עליו, וכל דוב שמגיע לפה יודע באמת בדיוק מה קורה, מה קורה. הנה, תראו את הדוב הזה, תראו את הדוב הזה, אנחנו הולכים ברגל, אנחנו במרחק 20 מטר ממנו, הוא מסתכל עלינו, הוא לא רואה בנו כמישהו שיכול לפגוע בו, והוא לגמרי בטוח בעצמו, מדי פעם הוא הולך, אתם תראו, הוא עומד, תכף אתם תראו, הוא עומד, אנחנו כולנו כפויים במקום, הוא עומד, מסתכל, והוא פה שמע משהו, אבל הוא מחליט שזה לא נורא ואפשר להמשיך ללכת, הוא ממשיך ללכת, הוא ממשיך ללכת, מסתכל עלינו, הוא מריח אותנו, הוא יודע, הוא לגמרי יודע על הנוכחות שלנו, הוא ממשיך ללכת וממשיך ללכת, ופתאום, תכף תראו, הוא בורח כמו מאש. היה זכר אחר, זה זכר צעיר, היה זכר והוא בורח כמו מאש מהזכר הזה שהוא הריח אותו.
וכאן קרה לי עוד מקרה מדהים, אנחנו עומדים מול האגם הזה, והדוב הזה מתקרב אלינו, אנחנו פתוחים שהוא ראה אותנו, והוא יברח, ופתאום, תראו, הוא הולך ומתקרב ומתחיל לרוץ, ואנחנו כולנו נצמדנו אחד לשני, אני לא יודע איך הצלחתי איכשהו לצלם את זה, ובדקה ה-90, כמעט שהוא עולה עלינו, הוא נוכח בנוכחות שלנו, והוא בורח כמו מאש, ואני חושב שעד עכשיו הוא ממשיך ככה לרוץ. צמחים, אתם רואים פה את הקרוברי, אמפטרום, גם כן מהמשפחה של האברשיים, אלה הפירות ש-90% מהדיאטה של הדובים החומים היא של פירות יער, של צמחים, רק 10% בניגוד לדובי הקוטב שנדבר עליהם בשבוע הבא. אתם יכולים פה לראות את את הקקים השונים. אני ברוב עוונותיי עשיתי מחקר שאולי יום אחד אני אספר לכם, שנתתי זרעים של צמחי מים לברכיות, לברווזים, וראיתי לאיזה מרחק הם מפזרים את הזרעים האלה, כמה זמן הם נשארים במערכת העיכול, האם הם נופתים אחרי שהם עוברים את מערכת העיכול. אז בכל פעם שראיתי את הזרעים האלה, אותי בתור חוקר שעסק גם בקקי, זה מאוד מאוד עניין. וכמובן, כשרואים, הולכים לאורך נחל, ורואים את הזכר הזה. זה בדרום קמצ'טקה, גם כן אפשר רק לטוס באמת לכאן, לאגם הזה, זה אחד המקומות הטובים ביותר לראות דובים חומים אוכלים בקיץ את הסלמונים. חלק מכם בוודאי מכיר אלה שראו את ההרצאה שלי על אלסקה, בחצי האי קטמאי, שהם עומדים שם מעל המפל והסלמונים. הנה, פה זאת נקבה שמנסה לתפוס סלמונים ולהכיל גם את הגורים שלה. היא עומדת, אני ככה באיזושהי פינה, עומד, מצלם אותה, היא עומדת, היא צריכה לדעת איפה שהסלמון מגיע, ובגלל השבירה של המים, היא צריכה לעשות חישוב מדויק, איפה הסלמון הזה נמצא. אז האגם הזה, אגם קוריל, מפורסם בכל העולם כאחד המקומות הטובים. אז אני משמיע אתכם, כשתגיעו לקמצ'טקה, אל תוותרו. הנה, אתם רואים, יש לה שני גורים שנמצאים שם מאחוריה, היא צריכה להכיל אותה, הנה הם אוכלים עדיין שרידים של סלמון שהיא צד עליהם, הם לא יודעים עדיין לצוד את הסלמון, והיא, כמו שאתם רואים, עומדת, ותכף תראו, הנה הוא אוכל את הסלמון, הם באים לאימא, והיא עומדת, הנה היא תפסה סלמון, והם רוצים לקחת גם את זה ממנה, אבל זה מעצבן אותה, הנה השחור הזה תכף, הגור השחור בא מהכיוון הזה, והיא פשוט מבריחה אותו. היא רוצה, כן? הם לא יודעים שום סובה, הנה כאן, הוא רוצה לאכול מהסלמון הזה, סוף סוף היא רעבה והיא רוצה לאכול, אז היא מושכת את הסלמון הזה, שהיא לכדה הצידה, ומהשיירים גם הקטנים אוכלים. וככה אתה יכול לעמוד שעות ולראות את הסטנדביי, והי, הופ, ובקפיצה כזאת, הנה, היא הרימה עוד סלמון ועוד סלמון ועוד סלמון. פשוט כמו בחלום להגיע לאי הזה ולראות את כל המראות האלה. ואם זה לא די, ראיתם קודם את הצילום שהיא קפצה למים, אז יש לי פה עוד סרטון, בבקשה. אתם יכולים לראות לפעמים 15 או יותר דובים חומים עומדים כאן, ובמשפחות באות כאן נקבות עם הצעירים. בדרך כלל לנקבה עם הצעירים היא מפחדת מאוד מסחרים, אבל במקומות שכולם אוכלים, אין, כנראה הם יותר חכמים מאיתנו, שבמקום כזה שאפשר לאכול בו הרבה וזה לא מפריע, כי יש כל כך הרבה אוכל, אז הסחרים לא מזיקים בדרך כלל לקטנים, והנקבות מרגישות ביטחון לבוא עם הקטנים שלהם לפה, כן? אז תכף אתם תראו אותם, הנה הם עומדים על רגליים אחוריות, והופ, מנסים ככה לתפוס סלמון, עולים על
על הסלע הקטן, הנה, האמא תפסה והקטן שקרץ אחריה להתחלק איתה בסלמון שהיא תפסה, והנה זכר גדול עומד פה, והיא לא מפחדת שהוא יפגע. בדרך כלל סחרים, גם של דובי קוטב, גם של דובים חומים, יכולים לפגוע בקטנים כדי שהנקבה תתעבר. זה גם מקור אוכל טוב שיכול להיות עבורם. אז המראה הזה, כמו שנדבר עליו בשבוע הבא, לגבי דובי קוטב, כשיש להם מקור של מזון, הם כולם מתאחדים יחד ואוכלים כפי יכולתם שם. אז כל הדובים האלה, שנה אחרי שנה, יודעים לבוא כאן לאגם קוריל, הנה תראו, תפס סלמון, ואני מצלם את כל התמונות האלה באגם קוריל, מתוך הזודיאק שאנחנו הגענו, ופשוט חושבים כמו בחלום, כשנמצאים כאן בין הדובים האלה שתופסים את הסלמונים. מה לעשות שדובים הם אוכלי בשר גם, וגם כשיש בן מין שלהם שמת, הם אוכלים כמובן את בשרו. תראו, דיברנו הרבה מאוד, מזכירים הרבה מאוד את המאורה של תרדמת החורף שלהם. ככה זה נראה רבותיי. והבאתי כאן את הסרטון הזה, תראו את פעימות הלב של דוב בקיץ, תראו באיזה מהירות, כן? תראו באיזה מהירות הלב פועם, כן? ואילו בחורף, תכף תראו, כן? כשהוא נמצא בתרדמה בהיברנציה, תראו, אלה, זה הקצב, זה הקצב. לפעמים 10 פעמים לדקה, תראו, זה הקצב, כן? לפעמים 19 שניות בין פעימה לפעימה, שזה פשוט באמת פנטסטי. תראו, דוב החום, לא יכולתי שלא לדבר ולהגיד לכם באיזה אזורים הוא נכחד, ובאמת קמצ'טקה זה אחד המקומות הטובים ביותר לראות דובים חומים. מכאן אנחנו ממשיכים, לקראת סוף המסע שלנו, אנחנו עולים על סירה כאן, ונכנסים לטינטיקן לגון, הולכים פה ברגל, כי פה זה מאוד מאוד רדוד, אתם רואים את הזודיאקים נוסעים בלי האנשים, אנחנו הולכים ברגל ונכנסים פה לפינת אלוהים הקטנה. היום, הנה אתם רואים, אנחנו הולכים ברגל, כי אנחנו לא יכולים לעלות על הזודיאקים, הזודיאקים הגיעו לכאן, מחכים לנו, וזה הצריף של הריינג'רים שנמצאים כאן. כאן בימי הקורונה, כמה הייתי רוצה להיות מבודד בצריף הזה, בטינטקן לגון. כל אחד מאיתנו יכול לחלום על איזשהו מקום שהוא היה רוצה לבלות את כל חייו, כמעט את כל חייו בו, זה המקום הזה. שני הריינג'רים שראו אותנו ככה בפליאה, והנה אני עומד ככה ומסביר לחבר'ה עם המעיל האדום, וכאן אני רוצה לחלוק איתכם דבר שאתם רואים פה את יערה, אני רוצה לחלוק איתכם דבר שקרה באוגוסט, שנה שעברה, שיערה הייתה איתי בסטיול הזה, לקמצ'טקה כמתלמדת של הקרוז דיירקטור. ראינו על החוף הרבה מאוד דובים, הנה תראו כאן את הדובה עם שני הקטנים האלה, אבל פתאום ראיתי שיערה עם מבע כזה, ומה הסתבר? שראינו דובה, והדובה הזאת היו לה 3 גורים על החוף. אנחנו כאן שטנו במרחק של 3 של כמה מטרים בודדים, 7-8 מטרים מהם, בהתחלה היא קצת פחדה, ואחר כך היא כל כך שמחה עלינו עם הקטנים שלה, והנה אתם יכולים לראות את הסרטון שצילמתי, באמת את הסרטון שצילמתי, ממש ממש מלפני שנה, עם יערה, קראנו לה זהבה, יערה בניר ביתו, קראנו לה זהבה ו3 הדובים, זהבה ו3 הדובים, כי היא בהתחלה קצת פחדה, אבל אחר כך היא הייתה כל כך שמחה עלינו, והיא באה, והיא הסתכלה, והקטנים באו אליה, וזה היה כל כך יפה, הרגשנו כאילו בתוך המשפחה שלה, היא הולכת ומריחה בכל מקום, היא נכנסת לתוך היער, יוצאת מתוך היער, היינו שם 1.5 שעות בפינה הזאת, זה אחד החוויות המדהימות שהיו לי עם דובים חומים.
נדבר על דובים, על דובי קוטב בשבוע הבא, אבל עם דובים חומים, זה היה רגע כזה אינטימי. זה כאילו מישהו שמצרף אותך למשפחה שלו, ואתה אורח, אורח קרו, לא מפחדים ממך. והיא עומדת ומסתכלת, ואנחנו כאילו צופים מהצד על ה... אם הייתם שומעים את הסרט, הייתם רואים את החיכוך של הזודיאק בחלוקי הנחל למטה, כי התקרבנו כל כך אליה, כי הזודיאק היה כבר ממש על האבנים, והנה שלושת הדובונים האלה, היא זהבה בשלושת הדובים האלה, נעים ככה לפנינו, אני מצלם את זה די מקרוב, היא עומדת, מריחה, מסתכלת עלינו, לא דואגת בכלל, וזה היה רגע שאני באמת כל כך היה לי חשוב לחלוק איתכם, באמת ממש ממש, איך אומרים, חם מהתנור מהטיול האחרון, שזכיתי לעשות באמת עם יערה. אז היא ממשיכה, אנחנו ממשיכים בסוף יוני, עדיין הכל הנחלים כאן עם קרח, חלק מהגמים אפילו עם קרח. אלה המישורים של הטונדרה, אותו צומח נמוך שאתם מכירים, שהראיתי לכם גם מאוחוצק וגם משפיצברגן, מסוולברד. תראו, הרבה פעמים הערים נעלמים כבמסך, כבמתי קסם, הם מופיעים שוב, וכל המשטח אחרי שהשלג נמס, תראו את המישורים האלה, פריחות. אוסנת צילמה אותי כשאני, תמיד אני מספר שהצילום של הצמחים הקטנים האלה זה צמחי בטן. אתה צריך לשכב על הבטן כדי לצלם אותם. ומה אתם אומרים? לא הייתם רוצים שיהיה לכם תמונה יפה בסלון של חזזיות ושל צמחים מהאברשיים ועוד מינים ביחד של תחבים. כל המישור הזה היה כזה. ותראו את האלפיין הזליה מהאברשיים שהיא פורחת. מישורים שלמים של אלפיין הזליה. ושכפים, תראו את ההסוואה הנהדרת של השכפים האלה, של גוזלי השכפים שדוגרים במישור הזה. וכמובן סנאי קרקע, שברגע שאנחנו מתקרבים הוא פותח את הפה ומזהיר שמגיע אויב, הולך על שתיים. מכאן אני רוצה להראות לכם אחת הציפורים הכי נדירות בעולם, שדוגרת בדיוק במקום הזה שהיינו בו, זה אזור הדגירה שלה. בקיץ היא מגיעה פה לסין ולבנגלדש ובורמה. אז הנה אתם רואים פה את חברי הטוב, את יואב סרנה, שהזכרתי אותו קודם עם אשתו דבור עליה, כדי להתקרב ולראות את הציפור הזאת שדוגרת. יש עשרות בודדות של זוגות שמגיעים, כי הם אוכלים אותם שם במקום הקיץ שהם מבלים. אז הם הולכים ויורדים, אחת הציפורים הכי נדירות, שנמצאות הכי בסכנת הכחדה, ותראו את היופי הזה, ביצנית כפנית, המקור שלה כמו של כפן, כן? הזכרתי באוקיידו את הקטופה שנכחדה, ושזכיתי לראות, אז הנה אתם רואים עוד ציפור, מאוד מאוד נדירה, אחת הנדירות בעולם, שאתם יכולים לראות אותה כאן, בטונדרה הזאת אתם יכולים לראות, ערבה, אבל בגובה של סנטימטרים בודדים, מינים שונים של ערבה שבדיוק פורחת אחרי הפשרת השלג, וסורבוס ממשפחת הוורדניים, חוזרר, ופוטנטילה, חמשן שהזכרנו, ומין של פטל, רובוס, אתם רואים את הפירות שלו, והמקומיים שהגישו לנו מטעמים מהפירות שלו, ופולימוניום שאתם יכולים לראות כאן, עוד מין של בקע צור, מין של סביון סנציו, מין של זכריני פורגט מינות, מין של רודודנדרון קמצ'טקום, וכמובן של לדום, מין של ציפורנית סילנה, מין של פרג, ארקטיק פפאבר, וכאן תראו את הדבר הזה, אני אדבר עליו גם בשבוע הבא, הוא נקרא אקזוטיק בלידינג הארט. אתם רואים שזה כאילו קשת עם חץ שפולח את הקשת, אז זה כאילו הלב שוטט דם, בלידינג הארט, הצמח הזה ממשפחת הפרגיים. וכאן לקראת סוף הטיול, סוף ההרצאה, אני רוצה להראות לכם את הפיורד הזה שנכנסנו בו, אלה הערים שמלווים אותנו, אנחנו קודם, מה שראיתם עכשיו זה כאן,
האונייה נוחתת כאן, ואנחנו עושים פה מסע של 5.5 שעות, עולים פה על העוקף הזה ויורדים לצד השני, אבל עשינו את זה ביוני כשהכל מכוסה בשלג, וגם באוגוסט יחד עם יערה, כשהכל פנוי. אז תכף אתם תראו, מבוקטה פאביה לבוקטה פטרה. כלומר, כאן מורידים אותנו, הספינה עושה סיבוב, ובאים לאסוף אותנו מכאן. בבקשה, ככה תראו, אנחנו ביוני, האונייה הורידה אותנו כאן, אנחנו מתחילים פה לעלות, בהתחלה מתחילות שיוגיות כאלה, הנה אוסנת מצלמת פה עם התרמיל אותי מאחור, מטפס בשלג כדי לעבור את המעבר הרים הגבוה הזה, למעלה למעלה, אתם רואים העקבות כבר, השלג הוא חלקו רך עדיין, ואתה פשוט שוקע בו, והנה החבר'ה שבאים מאחורינו כדי להגיע למעבר ההרים, לאט לאט אנחנו חוצים גם את הנחל ועוברים לצד השני, איפה שהאונייה בפיורד השני כדי לאסוף אותנו, ככה זה נראה עם החבר'ה שבאו לאסוף אותנו, עם הנוף מסביב, זכיתי לראות גם מין של רודודנדרון שפורח בלבן, ומכאן אנחנו עולים לאותו מסלול שאנחנו עושים, אנחנו עושים באוגוסט, אז הנה זה צילום שצילמו אותנו, עושים מצגת בכל סוף מסע כזה, אז זה התמונה שצילמו את יערה ואותי במצגת לכל המטיילים, אז איזה כיף היה שיערה התלוותה אליי פה, אז אתם יכולים לראות, אנחנו, כל זה שהיה שלג, הנה בבקשה, הנה אגם, לא ידעתי שיש אגם עד שלא באתי באוגוסט, והשלג הפשיר, אז רואים פה באמת שיש אגם. אבל מה שפיצה אותנו שאין שלג, כי גם עם השלג זה לקח 5.5 שעות, זה לא היה כל כך קל, זה תראו את המרבדים האלה, מרבדים של העלים של רודודנדרון, של ברברי ואחרים, שצבעו באדום את כל השטח, ומגיעים כאן למיינה פילגנה, איזשהו כפר, שרומן אברומוביץ', בעל הדרכון הישראלי, בעל הקבוצה של צ'לסי, היה מושל של המחוז הזה של קמצ'טקה וצ'וקוטקה, ותרם את הבתים האלה שהם יכולים לשבת בהם כאן. תראו את הגן ילדים שהילדים משחקים בו, הנה משפחה, והסלמונים בדיוק בקיץ שהם תפסו, כל אחד מהכפר יש לו חלק של נהר, יש לו בקטה ממנו, ובבקטה הוא יכול לתפוס סלמונים, כמו שאתם רואים פה, כל אחד יש לו את השטח לתפוס סלמונים, איזה סלמונים, פשוט תאווה לעיניים ותאווה לחייך, כמו שאתם רואים, הם שומרים את הסלמונים, אלה הבקטות המיוחדות שלהם, הנה הסלמונים שהם תולים אותם לייבוש, ואלה הבקטות שלהם, אתם יכולים לראות איזה זוג שישב בפתח של הבקטה, עם הפנים החרושות שלו, וכך בתוך הבקטה עם הדגים התלויים, והוא הראה לנו איך הוא מדליק אש בעזרת המתקן הזה, אבל את זה תוכלו לראות בהזדמנות, והמקומיים, יחד עם הילדים ויחד עם הנערות, רקדו לנו במרחב של הטונדרה הזאת, לא רחוק מהכפר, וככה זה נראה. מנסים לחכות כל מיני בעלי חיים שהם לוכדים, הנה, אתם רואים כאן לוויתן, אתם רואים כאן וולרוס, נפתן, הם רואים, עושים את כל התנועות שלו, אז הנה, אני רוצה אבל שתשמעו את ה... ככה זה ממשיך, חלקם היו יפהפיות, כמו שאתם יכולים לראות, ותראו את הילדים שבאו עם הנשים, עם הלבוש שלהם של איילי צפון,
ותראו את אחת הגברות שרקדה בפתח של הבקתה, גם כן, כל כך היה מעניין לראות אותם. לא ראינו גברים כל כך, כי אז הגברים בתקופה הזאת עם הילי הצפון, אז זה היה פצוע ולכן הוא היה עם הגברים. יש לי פה שתי תמונות שאני לא צילמתי, שתי תמונות האלה של הילי הצפון, כי בקיץ הם הילי הצפון, הם לא נשארים בכפר, הם הולכים לראות איתם, רק אנשים נשארות עם הילדים. ואחד מצלמי הטבע המפורסמים והטובים ברוסיה, אתם יכולים לראות, צילם את התמונה הזאת. אחד המדריכים, קונסטנטין, פרופסור קונסטנטין מסנט פטרבורג, חבר שלו, ונתן לי את שתי התמונות האלה של הגברים האלה שמגדלים את איילי הצפון. תראו, זה שתי תמונות מדהימות. אז אפילו שאני לא צילמתי אותם, אני רוצה לחלוק אותם איתכם. בדרך רואים לוויתנים אפורים, ורואים לוויתנים המפק, ארוכי סנפיר. תראו איפה הלוויתן ואיפה הספינה שלנו, מצלמים את זה מהזודיאק. ואחד לקראת סוף ההרצאה אני רוצה להראות לכם את אחת החוויות הכי גדולות שהיו לי. אני לא יודע אם אתם יכולים פה לראות, כל זה מלא נפתנים, 10,000 נפתנים. תארו לכם חוף בארץ, לא בקורונה, עם 10,000 אנשים שאין מקום ביניהם. ככה זה נראה, כן? הנפתנים האלה, זה באמת יונק ימי, שהזכר מגיע ל-1.8 טון, כן? והם באים כאן לנוח, אתם יכולים לראות אותם, דיברנו עליהם בשפיצברגן, אבל שמה, בכל שפיצברגן יש, אני יודע, 2,500 נפתנים, אבל כאן יש פה אלפים רבים. אז לראות על חוף אחד 10,000 נפתנים, זה משהו שאי אפשר לשכוח אותו. ותראו אותם, הם בהתחלה עולים, רואים אותנו ותופסים חופה, תופסים פחד, כמו שאנחנו איזה שהם חייזרים. לאט לאט הם תופסים, רואים שאנחנו לא עושים בהם לכלום, כי צדים אותם, עוד מעט תבינו על מה אני מדבר. אז הם לאט לאט תופסים ביטחון, והם עולים ומסתכלים עלינו ונוחתים שוב למטה, מסתכלים ככה בפליאה. אז זה הסרטון האחרון שאני רוצה להראות לכם, כי אנחנו פה יחד עם החמישה זוגות שלנו. תומעים את הקולות של הוויסות מתנמות שם על החוף. אז כמו שאתם יכולים לראות, בואו נעשה שתוכלו לשמוע אותי טוב, כמו שאתם יכולים לראות, הם שוכבים כמו קידבקים עצומים על החוף, לכל אורך החוף, ואני מצלם את זה מהזודיאק, בגלל זה זה עולה ויורד, אני ממש מאופנת מהתמונה הזאת, אני מאופנת מהמראה הזה, ואנחנו תוך כדי שייט מגיעים לאיזושהי מערה, במערה הזאת, שתכף תראו, גם נכנסו גם לתוך המערה לנוח, אבל כנראה שאו שהתקרבנו מדי, או שהיה איזה נפתן פחדן כל אחד, כי ברגע שאחד קופץ משם, כולם זזים בעקבותו. והנה, אתם יכולים לראות, תכף, ברגע שאחד נכנס, עשרות רבות, אחד על השני, קופצים לתוך המים באמת בעקבותיו. לחשוב שחלק חלק מהאוכלוסייה הגדול, זה בדיוק בעונה הזאת, זה הסחרים. אז כל זכר כזה זה 1.8 טון. זה כמו שני בופלו, זה כמו שני, אני יודע, זה קצת יותר קטן מהיפופוטם, כן? היפופוטם מגיע ל3 טון נגיד, כן? אז תחשבו, איזה בעלי חיים אלה? הם מדהימים מהבחינה הזאת. אתם רואים אותם, הם מתקרבים לסירה, את זה אני מצלם מהסירה, כל פעם הם עולים, מסתכלים עלינו וצוללים שוב. זה פשוט, פשוט, פשוט מותח ומרגש. לא, אל תשכחו שאם אחד מאלה מחליט לתקוע את החט הזה שלו, שגם לסחרים וגם לנקבות יש, ומגיע לאורך של 1.10 מטר לפעמים, אם הוא רק מחליט לתקוע בספינת הגומי, בסירת הגומי שלנו,
המצב לא כל כך טוב. מזל שבסירת הגומי יש לנו עזרה גם מנוספים, אנחנו לא לבד שם, יש 5 סירות, וגם מבחינה פתיחותית, חללי האוויר הם מבודדים, כלומר, אם אתה פוגע בסירה רק במקום אחד, לא כל האוויר יוצא, אלא נשארים חלקים אחרים מלאים. אבל בואו תראו, אני יושב בסירה, מצלם את החבר'ה האלה, שאחרי חצי שעה, 3/4 שעה, סמכו עלינו, וראו שאנחנו לא צדים אותם, והם עומדים ומסתכלים, עולים ויורדים. הנה, אתם רואים ככה עם כל החבר'ה, תראו באיזה מרחק, הם סקרנים כל כך, באים ורואים אותנו כמעט ממרחק אפס, כדי לראות מי הזרים האלה שבאו למושבה שלהם. הנה אחד שאחד כזה נשבר לו, אולי במלחמה בין סחרים, אולי הם גם על הקרח, הם החיים על קרח, אני אראה לכם הרבה מהם בשבוע הבא, בהרצאה הבאה שלי על ורנגל. אז תראו את היצור הזה, הם צוללים למטה, ושמה הם שואבים את הרכיחות מהקרקעית, ובצורה כזאת הם באמת ניזונים מהם. הם חיים על קרח, והנה, עכשיו, סוף ההרצאה, אני קצת רוצה להתוודות לפניכם. השקופיות האלה זה שקופיות שאני לא צילמתי. החבר הזה שלי, פרופסור קונסטנטין, שהיה איתי כמדריך בספינה, הוא חוקר את החברים האלה, והוא נתן להם, הוא גם לא היה איתם במה שאני עומד להראות לכם עכשיו בסוף ההרצאה, הוא נתן להם מצלמה, ואחרי שנה הוא פגש אותם, והתנאי שהוא ייתן להם את המצלמה, זה היה שיצלמו לו צייד או דברים אחרים שהם עושים. אז זה דבר אותנטי, אותנטי, החבר'ה האלה. הרומחים האלה שאתם רואים, הם צדים איתם, נפתנים. זה מראה מאוד קשה, אבל רבותיי, האדם הוא הדבר הכי אכזר בטבע. אלה תופסים לוויתנים, אני אראה לכם את זה בשבוע הבא, ותופסים נפתנים כי הם אוכלים אותם, הם חיים מהם, ומותר להם לעשות את זה. אז בואו תראו את הסדרה הזאת של התמונות הקשות, בית מטבחיים כזה, של החבר'ה האלה שצילמו את עצמם, זה לא תמונות שאני צילמתי, זה תמונות שהם צילמו את עצמם, שהם יוצאים לצוד כאן את הנפתנים האלה שנמצאים אל החוף, כמו שראיתם קודם. הם באים עם החניתות האלה הארוכות, ועכשיו זה סכנה, כי אפילו דוב קוטב מפחד מנפתן כזה בוגר, הוא יכול לחסל אותו בשנייה אחת. אז הנה אתם יכולים לראות, הנה, אחד פנה כבר אליו, הוא ראה שהוא תוקע באחד הנפתנים. ותראו את הבחור הזה, הרומח לגמרי לבן, הוא מכניס אותו פנימה ויוצא כולו אדום. זה פשוט, והאחרים שהצליחו לקפוץ למים עומדים ומסתכלים עליהם. בסופו של דבר הם קוטלים נפתן אחד, הנה תראו אותו, מביאים אותו לחוף, ובהתחלה כל המים בחוף אדומים מהדם, יצור ששוקל למעלה מטונה, ולא הבנתי בהתחלה מה הם מוציאים כל הזמן את הקישקס, את המעיים של הנפתן הזה. מעיים ארוכים, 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 ורוחצים כל הזמן את המעיים. רק אחר כך, הנה אתם רואים פה את השרידים של הנפתן, הם הזכירו לי, אמא שלי עכשיו בת 98.5, ויום אחד אני אביא תמונה כדי להראות לכם אותה. בכל אופן, כשראיתי את זה נזכרתי, לעיראקים יש אוכל, עוף ממולה שנקרא חשווה. עוף ממולה ששמים אותו על אש קטנה כל השבת, ואוכלים את האורז עם הקורקבנים בפנים ועוף, אז הם עושים חשווה כזאת, לא של עוף, הם עושים חשווה של נפתן. אתם רואים? ואת הקשר, אמא שלי הייתה קושרת את החול, את העוף עם חוט, תפירה. הם עושים את זה עם הקישקס של הזה. אז הם ממש, הם שמים את החשווה הזאת, כמו שקוראים לה, אני לא יודע איך לקרוא לזה בעברית, אני קורא לה בעיראקית חשווה, כמו שאמא תמיד לימדה אותי. אתם רואים, הם קושרים את החשווה עם הקישקס האלה, עם המעיים האלה שלהם, שמים אותם במקום קר, ויכולים לאכול מזה, לא רק בשבת כמונו, אלא לאכול אותם אוטוסטרדה. אבל אני לא יכול להיפרד מכם עם בית המטבחיים הזה. אז שאלתי את עצמי,
אחרי הגשם שירד לנו, עם מה אני אפרד מכם? אז שדה של כלניות, אומנם הן רק לבנות, אבל תאמינו לי שכמו שהן פרחו באי מידני בקומנדר איילנד, הן היו כל כך יפות, שדה של כלניות, רק שושנה דמארי הייתה חסרה שתשאיר עליהן. אז לא רציתי שתזכרו רק את בית המטבחיים עם התמונות הנוראיות האלה, אבל זה חלק מהחיים, וכמובן השקיעות האלה, השקיעות בקמצ'טקה, באחת השקיעות צילמו אותי יחד עם המתלמדת החדשה של Heritage Expedition, שהקורונה שיבשה לנו את כל הקיץ הזה, היינו צריכים לעשות את זה, אבל עוד יבואו ימים, רבותיי, אנחנו יודעים שהימים האלה יבואו. אז תודה רבה לכם, ולהתראות ביום חמישי הבא על ורנגל, אי דובי הקוטב. תודה רבה, משה. תודה רבה על הרצאה מאלפת. אני יכולה לספר לך, ככה, הנה מוחאים לך פה כפיים. חברים, זה הזמן להדליק מצלמות. אם מישהו מנסה להדליק ולא מצליח, תרשמו לי. כנראה שסגרתי לכם את המצלמה ובגלל זה אתם לא יכולים. אני חייבת להגיד שהיה מרתק, אני פשוט לא הצלחתי להזיז את העיניים מהמסך ומההסברים שלך, וככה, הכל היה כזה באמת מרחיב לב ודעת, אז אני חייבת להגיד שגם ככה בצ'אט אותו דבר, אני פותחת פשוט את הצ'אט שאם אתם רוצים גם לכתוב למשה מה אתם חושבים על ההרצאה, אז תרשמו, ואני רוצה גם להזמין אתכם, משה הזכיר את זה ככה במהלך ההרצאה, אבל יש באמת סרטונים שהוא מצאת חוסר הזמן, הוא לא הציג אותם במהלך ההרצאה, אז אם אתם רוצים, אפשר להירשם, לרשום לי פה במייל ואני אעביר למשה את המייל שלכם ותוכלו לקבל ממנו דיבור ובעצם את הסרטונים הנוספים שלא ראינו. אז עכשיו עברנו לשלב השאלות, אתם מוזמנים לכתוב לי גם שאלות, אני גם במהלך ההרצאה אספתי מספר שאלות. שאלה ראשונה ששאלו ממש בתחילת ההרצאה שהראית ככה את אזור קמצ'טקה ואת האזור שהוא מאוד עם הרי געש ועם רעידות אדמה, שאלו האם לא מסוכן לטייל במקום כזה. את יודעת מה אני תמיד אומר, שהכי מסוכן זה לחצות את הכביש בתל אביב. סיפרתי לכם שבטיול שהייתי, באחד הטיולים שהדרכתי עם אוסנת ביפן, הייתה רעידת אדמה וסיפרתי לכם איך היפנים התנהגו. אז גם כאן יש רעידות אדמה, אפילו יותר מאשר ביפן, אבל המקומיים רגילים לרעידות אדמה, מכיוון שאנחנו בשטח פתוח, אז הסיכוי לאיזושהי בעיה מרעידת אדמה היא רק של איזה לנדסלייד כזה, שאיזה מצוק שלם יתמוטט ויפול או משהו כזה. אבל הסכנות שעורבות לנו, רבותיי, בחיים הרגילים, הן כל כך, כל כך יותר גדולות, אז אני לא חושב שצריכים בכלל לחשוב על האופציה הזאת. אפילו סיפרתי לכם בהרצאה הראשונה שלי על גלאפגוס, שפספסתי ב-12 שעות רעידת אדמה שהייתה באחד האיים, אני לא יודע אם אתם זוכרים, וכמה התאכזבתי שפספסתי את זה ב-12 שעות. אז אם מישהו יכול כאן להתפלל, ושיש לו קשרים בפמליה של מעלה, שאני אזכה להיות שם גם ברעידת אדמה, כי בהתפרצות של הרגע שכבר ראיתם, הראיתי לכם ממש על חם איך זה נראה. אז אם תוכלו לסדר לי גם רעידת אדמה, אני מאוד אשמח. בסדר, אז השאלה הנוספת היא, שאלו על מה ההבדל בין דובי ים לאריות ים. אני ראיתי את זה גם בהרצאה הקודמת שלי, לדובי ים ולאריות ים, לשניהם יש אפרכסות אוזניים, אבל אריות הים לא נקטלו כל כך, כי הפרווה שלהם היא פרווה אחידה, ואין לה ערך מסחרי. לדובי הים יש פרווה נהדרת עם שערות באורחים שונים והיא מבודדת בצורה מדהימה. זאת אחת הסיבות שקטלו את דובי הים עד כדי הכחדה, כמעט עד כדי הכחדה. דיברתי על זה גם כשהיינו באנטרטיקה, דיברתי על זה גם כשהיינו באוחוצק לפני שבוע, אז ודוב הים
בדרך כלל הוא קטן יותר מאריה הים. הראיתי לכם דובי ים באנטרטיקה, דובי ים דרומיים, הראיתי לכם פה את דובי הים הצפוניים. דובי הים, דובי הים באמת הדרומיים הם הרבה יותר אגרסיביים, והראיתי לכם שכשאתה מגיע לחבורה כזאת של סחרים שמלאים טסטוסטרון, הם עלולים אפילו ככה לתקוף ולאיים עליך. אז שניהם יונקים ימיים, שייכים לאותה קבוצה שיש להם אפרקסות אוזניים, מה שאין לכלבי ים למשל, וההבדל הוא בתפוצה, בפרווה, בבית הגידול, והרבה פעמים הם ממליטים ביחד. אוקיי. תודה רבה. אז כמובן פה הצ'אט, אני מנסה עוד שואלים שאלות, אבל גם הוא באמת גועש ורוחש בתודות ובאמת על הידע ועל על ההרצאה הזו, שמישהי כתבה פה שהיא ממש הרגישה כאילו היא עכשיו תהילה איתך במקום הזה. תודה. שאלו, האם ביקרתם בבתי חרושת לפרוות? לא ביקרנו בבתי חרושת לפרוות, אבל במקומות אחרים בעולם ביקרתי בבתי חרושת לפרוות, במיוחד של כלבי ים, אם זה היה איסלנד, אם זה היה בגרינלנד, אם זה היה במקומות אחרים. כאן אני לא ביקרתי בבית חרושת לפרוות. אוקיי. שאלו האם הדובים החומים של קמצ'טקה הם אותו המין כמו של הדובים החומים שרואים באלסקה? כן, זה ראיתם שם את המפה שראיתי את התפוצה של הדוב החום, אז דובי הגריזלי, כן? באלסקה קוראים להם דובי גריזלי. כן? הדובי הגריזלי והדובים החומים, זה לפעמים יש תתי מינים במקומות שונים, אבל זה אותו דוב חום, שלפני יחסית לא הרבה מאוד זמן, 150 אלף שנה, מהדוב החום הזה התפתח דוב הקוטב, שכמעט את ההרצאה הבאה ביום חמישי הבא שלנו אני אקדיש אליו. אוקיי, okay, שאלו מתי יש טיול לקמצ'טקה ומה העלויות? כל טיול שהוא עם שייט הוא יקר, אבל חבל לדבר על עלויות, כי מי יודע אם יש טיול. אז כמו שאמרתי בפעם הקודמת, בואו נחכה שיגיע החיסון, והחיסון יגיע לכולנו, ונחזור לחיים הרגילים. ובהתחלת הרצאה, מי שיש לו, מקבל ממני מיילים, אז במיילים יש טיול, בדיוק הטיול הזה שאני מראה לכם אותו, שהראיתי לכם אותו על רגל אחת, יש כל כך הרבה דברים שעוד הייתי רוצה להראות, אבל זה לא הולך ככה. אז שמה הצעתי לכם להיכנס ללינק של הטיול, ובלינק של הטיול אתם יכולים לראות תגובות וצילומים וסרטונים ואת המסלול המדויק יותר של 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 מה שעושים, לפעמים זה גם בעונות שונות. אז כל טיול בשייט, כולל גלאפגוס, כולל ורנגל, כולל אנטרטיקה, כולל שפיצברגן, כל טיול שיש בו שייט זה טיול מאוד יקר, זה תלוי בתא שאתה לוקח בספינה. יש לנו הרי בשנה הבאה, אם ירצה השם, עוד פעם, באוגוסט, יש לנו טיולים של עולם אחר, למשל לשפיצברגן. אז זה מאוד תלוי איזה תא אתה לוקח. מחיר תלוי בזה, אז קשה להגיד באופן כללי, אבל בדרך כלל טיול כזה של שבועיים בלי טיסה, הוא יכול לעלות בסביבות $10,000 לאדם, בחדר לא בווילה או משהו כזה, בחדר טוב נגיד, משהו כזה. אוקיי, תודה רבה. שאלו, האם יש מקומות שאתם קוראים לעוף שמשפריץ מלח מהמקור? אין לזה שם בעברית, פולמר, זה נקרא פולמר, נורת'רן פולמר, אבל אלבטרוסים עושים את זה, יש הרבה מאוד עופות ים, צמחי ים, למשל מנגרובים, הראיתי לכם שיש להם בלוטות מלח מיוחדות, שמאפשרות להם, כשהן מוצפות במי ים, להוציא את המלח מבלוטות מלח מיוחדות, שבצורה אקטיבית הם מקפצים אותם ופולטים את המלח הזה החוצה. בעלי חיים שכמו עופות ימיים שנכנס לגוף שלהם הרבה מלח שיכול להזיק להם, איך הם יכולים להיפטר ממנו?
כמו אלבטרוסים, כמו חמסנים, כמו יסעורים, כמו כל העופות האלה, כמו הפולמר הזה שהראיתי, אז יש להם מין, מעל האף, יש להם מין צינורות כאלה מיוחדות שהמלח מתנקז, ובצורה אקטיבית הם יכולים ללחוץ, לדחוף ולהפריש אותו. אוקיי, תודה רבה. יש לנו פה שאלה מרפי. אני יכול לדבר. כן. רפי היה יכול לדבר, והוא סגר את המיקרופון שלו. רגע, תפתח שוב. תפתח רפי. תפתח את המיקרופון. רפי, בבקשה, תפתח. שלום, משה. שלום. השאלה שלי היא, האם השיטה של הירידה לחוף, יש ירידה יבשה, ירידה רטובה, היא מהאונייה לזודיאק ומהזודיאק לחוף, נכון? כן. זה מה שהבנתי. אבל בניגוד, זה כמו בגלאפגוס, אבל בגלאפגוס המזג אוויר הוא חמים, פה המזג אוויר מאוד קר והמים בטח קרים, אז איך השיטה, איך יורדים? איך מתדרשים? יופי, תודה על השאלה, רפי. הנקודה היא זאת, שבגלאפגוס, אתה זוכר, בכל מקום שהגענו, היו עוד 10 אוניות מסביב שבאו לשם. וכאן אנחנו די לבד. זאת אומרת, מה שאני רוצה להגיד, שמעט מאוד אנשים מגיעים בסך הכל למקומות שהיינו בהם. לכן, אתה לא יכול לצפות שבחופים הבראשיתיים האלה, יש לך איזשהו מנחת שאתה יכול לרדת מהזודיאק ישר למנחת. ברוב המקרים יורדים לתוך המים. עכשיו, יורדים לתוך המים, המים קרים מאוד, אבל אנחנו עם מגפיים, בניגוד לגלאפגוס שירדנו יחפים, או עם סנדלי ים, כאן אנחנו יורדים עם מגפיים מוגנים לגמרי, המגפיים הם עם פרווה פנימית, ואנחנו לא קר לנו בכלל ברגליים מהדבר הזה, אז מהבחינה הזאת הכל מסודר. יפי, תודה רבה. יש לנו פה שאלה משמואל. אם הבנתי נכון, דיברת על איזה שואל שלא משנה את הצבע שלו, כן. הכהה. כן. האם זה לא, זה לא, זה לא, איזה יתרון יש לו מזה? להפך, הייתי חושב שאין לו יתרון, אלא אם כן הוא חי באזור שבחורף אין בו שלג לבן. כן, עוד פעם, זאת שאלה מאוד מאוד טובה. כמו שאמרתי, אתם מכירים את שואלי הקוטב מהרבה מקומות, משפיצברגן שיראיתי, וכמובן אנחנו נראה אותם בוורנגל ובצ'וקוטקה ובמקומות נוספים. כאן נוצר מין, ממש מין אחר שנקרא בלו ארקטיק פוקס, רק בשני האיים האלה. והוא נשאר בצבע הזה, כמו שראיתי, הוא נקרא בלו, כי הצבע החום הזה, כשהוא מבהיק בשמש, הוא קצת חלחל כזה, לכן הוא נקרא בלו. עכשיו, האיים האלה הם איים קטנים, בניגוד לסיביר, שזה משטחים אדירים של קרח, וטמפרטורה שיורדת לערכים מאוד מאוד נמוכים, באי כזה קטן, אפילו שהוא נמצא בקו רוחב יחסית צפוני, הגורם הממתן של הים גורם לכך שהטמפרטורה על האי היא לא כמו באמצע סיביר, אלא היא מתחת לאפס, וזה קופה. אבל הרבה מהשנה, זה לא נמצא לגמרי כפו. ואתם ראיתם, בסיביר כשהייתי ביוני, הכל היה עדיין כפו בסוף יוני. וכאן, באותו טיול, כשהלכתי לקומנדר איילנד, הם היו כבר נטולי קרח בכלל, כי הגורם הממתן של הים, שבאמת שהוא גורם לטמפרטורות הרבה יותר גבוהות, אז יכול להיות שבמשך האבולוציה, זה רק השערה, תודה לך על השאלה, אני לא התעמקתי בזה, אבל אני, איך אומרים, אני שולף את זה מהשרוול תוך כדי מחשבה יחד איתך, יכול להיות שמכיוון שהאי הוא קטן, והרבה מהשנה יותר מה שבסיביר הוא לא מכוסה בקרח, נוצר אז המאמין, הבלו ארקטיק פוקס הזה,
שהוא אופייני לאיים האלה, מאוד מעניין לראות אם בהמשך, הבאים האלואטים שנמצאים בתחום של אלסקה, של ארצות הברית, האם גם שם נוצרו מינים אנדמיים כאלה של שואלים, שבניגוד לשואלים האחרים שנראה אותם, שהם מחליפים את הפרווה שלהם, וזה לא רק השואלים מחליפים את הפרווה, יש אופות, שכבי שלג מחליף את הפרווה, בחורף הוא לבן ובקיץ הוא חום. זה הסוואה נהדרת לשתי העונות ביחד. אז יכול להיות שזאת הסיבה. אני בטוח שיש לנו חברים זואולוגים שאולי צופים בנו, ואם יש להם רעיונות נוספים, אני גם אנסה לבדוק בספרות את השאלה שלך, ואם אני אחשוב שישנן סיבות נוספות רציניות, אני אשמח להגיד לכם אותן. אוקיי, תודה רבה על התשובה המעמיקה. יש כאן את אברהם שהוא שואל, הוא אומר שהם היו בשפיצברגן, ושם לא אפשרו להם להתקרב לדובים ולנבנים. איך הוא שואל איך זה כן מתאפשר בקמצ'טקה ושם לא? בשפיצברגן זה לא דובים חומים, זה דובי קוטב. מדבר, על דובי הקוטב אמרנו מדבר בשעה בחודש הבא, בחודש הבא, בשבוע הבא. אז זה דבר אחד. דבר שני, המקום הזה הוא מקום בראשיתי, זה לא עשרות תיירים באים לפה והסיכוי לאיזה טאקל בין דוב לבין בני אדם הוא כל כך גדול. באגם קוריל באים עשרות, מאות אנשים ביום בתקופה שהדובים אוכלים סלמונים. בעמק הגייזרים זה גם כן, ההליקופטרים האלה עושים, עולים הלוך חזור, הלוך חזור, כדי, זה גם עולה די הרבה כסף, הטיסה בהליקופטר. אז יש הרבה אנשים, אבל כל היתר המקומות שראיתי לכם, היינו ממש לבד. אז אם אתה מסתובב בצורה כזאת, שאתה הולך במרחק מסוים, אתה מכיר את ההתנהגות של הדובים, אבל להגיד שזה חוכמה גדולה, להגיד שאני לא פחדתי כשראיתי לכם את הדוב הזה שרץ לתומו, והייתי בטוח עם כל החבר'ה שאמרתי להם להיצמד אחד לשני, ראיתם, לא הצלחתי לצלם שם באמת מרוב פחד, כי הוא רץ אלינו, אבל הוא סתם רץ לכיוון שלנו, וחשבנו שהוא רץ אלינו, ברגע שהוא גילה שאנחנו נמצאים שם, הדוב החום הזה, הוא לא התעסק כל כך איתנו, הוא ראה חבורה של 15 אנשים הולכים ביחד, הוא לא, שומר לנו, יש לו בזיכרון שלו איזושהי תוכנה שאומרת לו שומר נפשו ירחק מאלה. אז הוא ברח מאיתנו, איך אמרתי לכם בהרצאה, עד עכשיו הוא רץ, הוא רץ ובורח מאיתנו. אז במקומות שיש הרבה מאוד אנשים, הסיכוי לטאקלים, הסיכוי הוא באלסקה, בכל מקום מזהירים אותך מדובים, בכל מקום אתה צריך ככה וצריך ככה, כן? אלסקה, קנדה, כן? אפילו באוקיידו שסיפרתי לכם שיש הרבה דובים חומים בשירטוקו, היפנים נתנו לנו הרצאה של שעה ברי, לא של, של חצי שעה כמעט, איך להיזהר מדובים, כשהסיכוי לראות דוב חום הוא בכלל. וכאן ראינו באחד הטיולים 63 דובים חומים, 63. בשבוע הבא אני אספר לכם שבאחד הטיולים ראינו 103 דובי קוטב, אתם מבינים? דוב חום ודוב קוטב זה לא האדרים של הגנו ששלם עלי הראה לנו מהספארי באפריקה. הם שונאים אחד את השני יותר, ראיתם? אחד הדוב הצעיר שהוא הריח את הדוב הבוגר, הוא ברח ממנו כמו מאש. אז זה לא שהם, זה אדרים. לראות 103 דובי קוטב באותו טיול, זה לא נורמלי. זה משהו יוצא דופן, נדבר עליו בשבוע הבא, אבל זה משהו אחר ממה שאתה מדבר בשפיצברגן. אוקיי, אנחנו ממש ככה צריכים לסיים, ויש לנו כאן כמה שאלות שנשאלו ולא ענינו להם. מקסימום אנשים שמרגישים שלא ענינו על השאלה שלהם, בבקשה תיכנסו לפייסבוק שלנו של עולם אחר, מתחת לשידור תרשמו את השאלה ואני אשאל את משה מאוחר יותר ואני אוסיף לכם את התשובה מתחת להקלטה של ההרצאה שקורית גם בפייסבוק שלנו. אני אשאל שאלה אחרונה שתסכם את
בנקודה הזאת, סליחה, עינת, אני גם מוכן שיש להם את הטלפונים שיתקשרו לטלפון, ואני כל כך כל כך אשמח לנסות, אני רק אנסה לענות על השאלות, אבל אנחנו יכולים לעשות את זה לא פנים אל פנים, אלא לעשות את זה בזום או לעשות את זה בטלפון בכיף. מצוין. אז שאלה אחרונה ככה קצת עם הומור, שאל מישהו, כמה עולה סלמון בקמצ'טקה? אוי אוי אוי, אני לא חוזר מפטרו פבלוסק בלי סלמונים, קינג, יש כמה מינים של סלמונים, הרי סלמון זה לא מין אחד, ולכן זה לא רק נגיד שבוע של סלמונים שעולים בנהר ואפשר לתפוס אותם, יש מינים שכל אחד עולה בזמנים אחרים, נדבר על זה בשבוע הבא, אז כל הקיץ, גם לדובים, גם לזה, יש סלמונים, וזה, הסלמון הכי משובח זה קינג סלמון, ובפטרו פבלוסק קמצ'צקי, העיר הזאת, העיר הראשה של קמצ'טקה, עם ה-180 אלף תושבים, יש שם מקומות שאפשר לקנות סלמונים, והסלמונים האלה הם סוגרים לך אותם במין יריעות אטומות, שחודשים לפעמים אחרי שאני חוזר מהארץ, אני מת על סלמון, חודשים אחרי שאני חוזר, אני אוכל את הסלמונים האלה, וזה ממש בזיל הזול. זאת אומרת, הם אורזים את זה בוואקום, אז אתה יכול לעלות עם זה למטוס, זה לא משהו שיכול להעביר מחלות, לא משהו שיכול, זה לא משהו שמתקלקל, וזה פשוט מטעם בלתי רגיל. טוב, משה, אז נראה לי שאנחנו הבנו למה אתה נוסע לשם כל פעם, ולא בגלל הדובים, זה בגלל הסלמון. אז תודה רבה לך, משה, באמת, על הרצאה מרתקת, על הידע שאתה נותן פה, ואנשים פה באמת, לא הפסיקו להודות, אני אעביר לך בהמשך את הצ'אט, ותראה בעצמך, גם אנשים ביקשו להצטרף לרשימת התפוצה שלך, ותוכל להמשיך ולשמור איתם על קשר. אנחנו ממשיכים כמובן בסדרת ההרצאות שלנו, בכל שני וחמישי בשעה 6 בערב, גם משה איתנו ממשיך, ממשיך את הסיור משם והלאה, אנחנו נגיע, תזכיר לי, יהיה ורנגל? ורנגל. ורנגל, אוקיי, אנחנו נגיע בשבוע הבא. אז בשבוע הבא יש לנו ביום ראשון, בשעה 9, באופן חד פעמי, סיכום טיול על רואנדה, הרצאה יפה עם מצגת ושקפים ותמונות וסרטונים. ביום שני תהיה לנו הרצאה ב-6 וגם ביום חמישי הבא. אז תודה רבה שהייתם איתנו, תודה רבה שאתם באים וצופים, ושיהיה לכם ערב נעים וסוף שבוע נעים. אז להתראות חברים. ביי. ביי ביי. ביי משה, תודה רבה.